טוב, בסדר, בסדר, אני אכין את זה. עכשיו עוד מילה אחת ואני אקיא בכם הוורמר. תמשיכו. רגנר, הוא רוצה להקפוץ אותנו בוורמר, לפי מה שהוא אמר עכשיו. אני אקיא אתכם, אז תמשיכו, כדי שאני אוכל. מתיש, כן. מתיש, מתיש, מתיש. בואו נרד, אנחנו יורדים למטה. אוקיי. אז בואו נרד למטה. זה קולות של אנשים יורדים למטה. טום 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 טום. אוקיי, אנחנו צריכים ללכת שמאלה. כן, אנחנו נצמדים. שוב, אתם יכולים ללכת לאן שאתם רוצים, הכל בסדר? שמאלה! אנחנו רוצים להיצמד אל השמאל. כן, יש לי תחושה שאנחנו נצמד לשמאל, כן. אתם בטוחים שאתם רוצים. בטוחים שאתם רוצים ללכת שמאלה. אני לא יודע, מישהו אמר לנו... אבל היה לדרים שלט ענקי שהצביע שמאלה. אנחנו הטלנו מטבע בעל שני צדדים זהים שצד אחד היה שמאל וצד שני היה שמאל ויצא לנו שמאל. יאללה. לא, היה לנו צד אחד שמאל, צד שני לא ימין. תודק, אני התבלבלתי. ערן, אתה יכול לעשות אנפאוז לגיים שאני יכול להתקדם כמשעממים בשיחה? אוקיי, אני רק רוצה להזכיר לכם. לא! כן, כן, תזכיר לנו. אני רק רוצה להזכיר לכם שברגע שבאמת הגעתם לקומה, אז האורקי קריסטל שראיתם מתחילים להופיע השתלטו לחלוטין. כל הקירות פה הם איזה שהם כבישים, הרצפה מפיקה אור שפשוט אני לא אפעיל לייטינג על כל הקומה כי זה הרוג את המחשבים שלכם, אבל הרצפה מחליפה צבעים, ככה עוברת על כל קשת הצבעים במשך כמה דקות. אתה מדלדל במחשבים שלנו. אבריל, כן. זה יכול להיות אחלה חדר מסיבות לזה שלך. מסיבות? כן, תראי את כל האורות המגניבים. כן, אבל חשבתי להשתמש בכל הקריסטלים האלה, אפשר למכור אותם. והכל פה מואר בגלל הדבר הזה. אם את לוקחת רק שכבה דקה מכל הקירות, ערן, דווקא עכשיו תפעיל את הברקים האלה, אני רוצה לראות שהמחשב שלי לא עומד בזה. לא, אתה לא. אחר. די. אנחנו לא רוצים לגרום למחשבים לקרוס. שכן. רגנר, תפסיק להתקדם לבד! אני לא מתקדם לבד, מלודי לפניי, מה אתה רוצה? אתם נכנסים פנימה, והדבר הראשון שברור זה שיש פה... איפה אברוס? אברוס מאחורה. אני לא רואה אותו בכלל. כי יש לו שוב בעיה עם הפאסיב סטלף. אברוס is stealthing passively. כן. אני רואה שגם אבריל יש אותו הדבר. גם לרגנר. אחלה סטלף. פלוס 4. שזה מספיק כדי לעקוף את הפאסיב פרספשן של שיר. גם לגמד המשוריין יש פאסיב סטלף. גם לשיר יש פאסיב סטלף. לא, אבל אתה יש לך מינוס 5 ל... סטלף, כי אתה בשביל עוד כבר. לשיר יש פאסיב סטלף של 4. יש פאסיב סטלף של 18. לא של 4. רגע, התבלבלתי, זה לא 4. זה של 8. פאסיב פרספשן. סטלף יש לך גבוה. יש לי 12. יש, לא, 8. 8 זה הפאסיב סטלף. פאסיב פרספשן, כן, הפאסיב פרספשן, דיברנו על זה. שניהם 12. אז משום מה המודול הזה ששולט על ויזביליטי ככה שזה הכל יהיה מגניב, מניח מראש כל מי שרוצה, שכל אחד תמיד רוצה להיות בפאסיב סטלף, ואם הוא עובר את הפאסיב פרספשן אז הוא בלתי נראה. זה קצת מטומטם, אבל בסדר. אז כששיר נכנסת לתוך החדר הראשון, רגנר גם יכול לראות את זה, יש פה מה שנראה כמו גולם עצום. ראיתם כבר כאלו בעבר, רק שזה נראה כאילו עשוי לגמרי מגבישים. מצטער שאין לי דבר שהוא לגמרי עשוי מגביש, אבל פחות או יותר הוא מסתובב לכיוונכם, ולשנייה נראה שהוא בוחן אתכם, ומה אתם עושים? שיר פונה להמשיך ללכת לכיוון הזה? בוא נסובב את הכיוון שהיא מסתכלת אליו. אוקיי. זה כאילו? אז כזה, הוא עושה, הוא הולך כמה צעדים. כמו מק הזה, הוא הולך שמאלה, אבל צריך ללכת קדימה ומסתכל שמאלה, והוא רואה מה שהוא רואה שם,
ובהתאם לזאת כולם גלו יוזמה. כולם מגלגלים יוזמה, תפסיקו לזוז. תוריד את מלודי משם. רגנר! כן, זה די מפתיע. וואו. רגע, מה זה? אינו, יש לך יתרון, מה אתה רוצה? גלגלת 18, זה טוב. רגע, למה יש לי יתרון? האם יש לך את הסנטינל שילד? סנטינל שילד? לא נראה לי, לא. אין לך את המגן הזה? רגע, שנייה, למה יש לך יתרון? Did you use yourself an advantage? You cheater! רגע, אלה, יש לי. אלה, את רוצה להיכנס לרייג'? לא. בקרב הזה? לא, לא בטוחה ששווה את זה. אוקיי. אז יש לי סנטינל, נראה לי שהיא רביעה לי את זה, לא? לא. אז בתורו כשאנשים מנסים להתעלם ממנו, הוא לא אמר כלום, זה לא בעיה שלנו. מה שהוא יעשה, הוא לא מופיע לנו, לא מופיע לנו באינישטיב, זה 10. מה זאת אומרת? הוא מקבל סיבוב הפתעה על זה שאנחנו רואים שיש משהו זז ומניחים שהוא לא יתקוף אותנו ישר? כן. אוקיי. מה? מה זאת אומרת כן? רגע, אירן, מה זאת אומרת כן? למה אנחנו לא קיבלנו מלא סיבובי הפתעה עד עכשיו? מה אתה אומר כן? האם... זה שאנחנו מחכים לתנו... זה שאנחנו אומרים, טוב, הוא לא תקף אותנו עדיין, אם הוא יעשה משהו נגיב, זה משהו שונה. אוקיי, מישהו אמר דבר כזה? זה אמור להיות מובן? לא. אנחנו צריכים, רגע, אז למה? זה ערן, אני לא מסכים. אנחנו נדון עם זה על זה אחר כך. אוקיי, אז בוא נגיד שאתם רואים, תחשבו על זה כמו שריון איירון מן, רק עשוי מגביש כזה, אתם רואים את הליבה הבסיס, הפנימי שלה מתחילה לזהור, מה רגנר עושה? אוקיי, אני... בוא נראה. קודם כל, אני אתרחק מהחבר'ה האחרים כדי לא להיות באותו קו איתם. אז אני אדרך לכאן, כאן. כאן? רגנר למד על לייטנינג בולט, אני רואה. רגנר יודע שזה אף פעם לא רעיון טוב להצטופף ביחד. אז הוא יזוז לכאן. והוא יעשה... Ready action ל-guiding bolt במידה והוא תוקף. אוקיי. זהו. אז... אתה צריך להחליט את וואד מגיב לזה, אירן. מה? קדימה, איך וואד מגיב לזה? תספר לנו. הוא די מסתכל על... לחפש לאיזשהו רמז מכם. זאת אומרת, מה הגישה שלכם? בינתיים השורה הזה שרגנר עושה הכנה למקרה שהוא תוקף. אוקיי, אז הוא יעמוד פה וגם יהיה מוכן. אני חושב שכבל בעיקר יצטופף מאחורי אברוס כי היכולות שלו יחסית מוגבלות. ומה שקורה... זה למה הוא עושה את הסימן הזה? אני לא אוהב את הסימן הזה. למה? זה סימן של ברדין כזה. כן, אני לא אוהב אותו. מה, עיגול שמסתובב סביבו? יש עיגול עם תווי מוזיקה פשוט. זה מעצבן אותי וגם לכם אין, אז כנראה שמשהו נדפק לי בהגדרות האלו, אני איך לשנות את זה, וזה הולך לזרוק את כולם החוצה, אז אנחנו נתמודד. We are all gonna die. אירן הולך לזרוק אותנו החוצה, אתה מבין? ככה הוא מחליט שזה לא בסדר שדיברנו מולו, אני נוגע לזה, אז הוא זורק אותנו פשוט. לפחות שאנחנו מתים במקום יפה. לא ברור בשם עצמכם, רגנר לא עומד למות. אומר הבחור שמת. הבחור היחיד שהיה צריך רביביפיי פה. אומר, אני לא הולך למות. בום. סורי, אני צריך רביביפיי, כי אתה היית צריך גרייטר רסטוריישן, אחרי אתה הופך לאבן, אבל לא, זה שונה לגמרי.
גרייטר מה? לא פגע בכלום, אני לא מבינה על מה אתם מדברים. לא, פגע בך זה הרבה דברים פגעו בך. שרדת. יכולתי להחזיק מעמד עוד הרבה זמן. אוקיי, זה עובד? אני ביולדר מגלגל 15 פעם, 5 פעמים איבון. אני זוכר את המתקפות שלי שגלגלתי לפני כמה ימים בתור ברברי. אוקיי, אז מה שקורה זה שהוא ניגש לכאן, ומסתכל לכיוון הזה, ואולי שיר ואבריל... אולי שיר ואבריל ככה מתכוננות למה שלא יגיע, אבל מה שקורה זה שהוא בוהק, ועושה מין שוק וייב מסביבו. שפוגע... טוב, זה לא מחשב את העיגול כמו שצריך, אז אני פשוט עושה את זה ככה. זה פוגע גם במלודי? לא. איפה מלודי? לא במלודי ולא מאחורי שיר. מעל אבריל בגדול. לא היה לי כוח, אין לי כוח להוסיף כל הזמן גובה. כן, זה פוגע גם בה, וזה אמור גם לפגוע גם באבריל. אוקיי. אז זה וויזדם. וויזדם סייב? כן. סייב וויזדם. אהה, שיר די טובה בזה, רק שהיא מגלגלת נמוך. שיר איז סלוד. וואד איז סלוד. מלודי זה לא סלוד? מלודי הצליחה! למה שיר עשתה את זה שוב? רגע, למה זה גלגל לשיר ולא למלודי? לחצתי על הסייף של מלודי. כן, אני רואה אותו. אני גלגל את זה מחדש. זה גלגל גם עם הבונוסים של שיר משום מה. לא, זה בסדר, הנה. זה גלגל מלודי שיר. זה גלגל לשיר שוב. אוקיי. רגנר, גם? רגע, אני מנסה לטעון את המשחק. הוא... הרי הריסטורט זה משום מה לא עולה, אני כמרגעים. זה נראה לי הוא שם לך בטעות רדיוס של 10 במקום קוטר של 10 ערן אז. זה אמור להיות, לא, זה אמור להיות רדיוס של 10. אבל... מה לעזור? אז כן, זה שם לך קוטר של 10 במקום רדיוס של 10. זה אמור להיות 10 פיט ממנו, אז אם הוא גדול, 10 פיט ספיר זה לא מספיק. כן, אוקיי, אז רק צריך להגנור. רגע, שנייה, זה לא זרק? כן, הנה, עכשיו זה זורק. יש לי סלואו? יש סלואו. יש אפקט של סלואו, אני מוסיף עד שיר כבר. בדיוק. אבריל גם סלואוד. וואו. ורגנר איז נוט סלואוד. אוקיי, ובתגובה הוא מקבל גיידינג בולט, אז... כן, ובתגובה גם וואד ירביץ לו, אבל המולטי אטאק יורד לאטאק אחד. Not multi attack. Crunch. אני מצפה שבלאג'נינג וויפן יהיה אקסטרה אפקטיב. אני מניח שמשהו עם ברקים, הבעיה שאני לא חושב שיש לי. זה למה אני לא אוהב להשתמש בגיידינג בולט. לפחות זה היה רק רמה אחת. נכון. לא, בתור רמה אחת זה סבבה. כן. אז כן, זה ניתז לו מה... באמת, בגלל איך שגיידינג בולט עובד, זה איך שהוא רגע מצליח לפגוע בדיוק בזווית, שזה נכנס לו לתוך הגוף, ריפרקטס, ויוצא מהצד השני. רגע נערך על הטריק, תעשה את זה שוב. זה נראה מגניב. לא רב רוס. אוקיי. ייי! בואו נראה לי יחסי סייק דאנג'. אז אין לי עוד הרבה אפשרויות. מוזר שהסלואו פה זה וויזדם סטייב. לא, אני אעשה את הדבר שהוא כנראה הכי חלש. אל תבזבז את הסודות שלך. היה, זה זה. סליחה. סוואט לא יכול לעשות מה שהוא עשה, כי אין לו ריאקשן. רגנר הצליח, אני רואה נגד הסלואו, יפה. Very wise. יופ. נדר, עכשיו הוא נכשל, וההצלה הבאה שלו תהיה באחד יאו. יש לך אפקט של מיינד סליבר לשים עליו, לא ירן? או ש... כן, המיינד סליבר שעשית עליו נראה כאילו לא הזיז לו בכלל
אין לו, אין לו ממש מוח בשביל לעשות לו את זה. אוקיי, אבל הוא עדיין יקבל את המינוס 4, לא? כן, הוא יקבל את המינוס 4, כי זה לפי הגדרות. אה, אוי פאק, מצאתי שיט. טוב, רן, אתה יכול להפסיק את הפאוז? אה, לא יודע למה הפאוז, אוקיי. עשי עכשיו אפילו פאוז. עכשיו נעלם. נראה. אוקיי, מוזר. טוב, אני אלך אחורה, ואני לוקח איתי את הבחור. כן, אני חושב שזה עוד כזה של, הוא רואה אותך מתחיל ללכת מאחורה, ואומר, רגע, אתה לא אמור כזה, וופ! לא, פצטייתי. אוקיי. סבבה, ו... שזה הוציא אותי לי את הזה, אז רגע, טוב. שיר שולח הדבר ראשון את מלודי לאחור, לרחף פה לכתף של קוויל. וכן. ובאותו זמן שולפת את החרב שלה ומצביעה למר בחור. איפה דף הדמות שפתעה? אין, שזה היה ממוזער, או זה למה לא מצא. את מצביעה עם החרב שלה לבחור הנחמד שעומד לידינו ועושה לו. אני למען שאני רוצה קצת להוריד פה את האור כדי שאולי יראו שהדבר הזה מפיק אור. אני אוהב את הגלגולים שלי היום. וואו. אני מאוד אוהב את הגלגולים שלי היום. זה כמו הקטע הזה מ-XCOM שהחיילת עומדת ישירות מול החייזר כזה 80% פגיעה? לא, 80% פגיעה כזה... פום! או שזה סטורם טרופרס, פשוט. טוב, הוא לא נפגע בכלל. זאת אומרת, אברין, נערי מעצמך כבר את האיטיות הזאת. תפסיקי להצטקה עליי בצורה כזאת מעצבנת. כן, אוקיי. יש הצלה בסוף תור, משהו? רגע, למה... שיר עוד... זה לחש, לא? שיר פעלה לפני אבריל? נכון, למה זה סימן לי לא נכון? רגע, למה זה הקפיץ לי את ההודעה? אז... למה הקפיץ לי הודעה? לא יודע. אז לא. אצלי זה נראה כאילו שעדיין התור של אברוס. באמת? אני עושה ריסטארט לזה אצלי. כן, תעשו את זה מופיע... עשיתי נראה בסדר, תור אבריל עכשיו. אוקיי, אז אני עושה רפרש. אז טוב, אנחנו יודעים מה שיר כבר תעשה. כן, בסדר. אוקיי. כלום. או לייזרים לכיוונים אקראיים. It's the light show, everyone rave! היי! בוא נזרוק עליו את ה... The world is forever. כתוב שפגע. כתוב שפגעת? זהו, נגמר התור שלי. סייף? אז תגלגלי wisdom save. You're still slow. אני לא יכולה להעביר כי זה מראה לי שעדיין התור של אבר. אוקיי. אז שיר כן, wisdom save. אני מאוד אוהב שלקחתי proficiency בזה. תראה, אם אתה לומד מעלה, אז כן. סשן שלם, היא גלגלה כמעט נחתו. פעמיים היא גלגלה 7-8. כל השאר מתחת לחמה. כן, זה כאילו... סשן שלם, זה היה פשוט כזה. אני עושה לו פרסוויז'ן פלוס 10, 13. כן. יפה. טוב, יאללה, רגנר. כן. רגנר פשוט ייקח את השק זהב, יזרוק ככה להעביר 10 מטבעות זהב. פוף. יופיעו בחלל. אני אוהב איך כולם, בואו לא נבזבז את הלחשים שלנו. רגנר, אנימייט אובג'קט. זה רמה 5, הכל בסדר. הכל בשליפה. הוא אוהב לדפוק הופעה. לגמרי. טוב, זה מחזיק שעה נראה לי אז. 10 דקות. 10 דקות. רגע, כבר באנו בלי הרבה לחשים. נכון. אז לא משנה. לא משנה. לא? אז לא. אז לא, במקום זה מה שאני אעשה. אני כבר התחלתי לחפש מה יש לי של אוסף מטבעות. או, דאם, לא משנה, I will... תמיד תכין 10 מטבעות. אני הולך לבוב החדש של שם. Spiritual weapon, פשוט. היי, צריך... הנה. שהוא גם מחכה. טוב, חבר'ה,
בוא נשחק באמת, ודי עם הגלגולים שלנו. לא, אני אסביר לכם, הריצור הזה חסין לפורס, לא ראית מה עשה ספיריט של ויפן ואלדריץ' בלאסט? כן, אני חושב שיש לו פשוט כיתה. חסין לפורס. חסין. אני אוהב שעשית את זה קריטי, שחר. וואו, טול דה דד. כן. חכו רגע. זה צריך לעשות 24 בנזק פחות, זה פשוט ההגדרות של הרן של הזה. כנראה היצור גלגל אחד טבעי בהצלה. לא. צריך לחוץ על קונטרול, כאילו ניסי לחוץ על קונטרול כשלחצתי על זה, כי... יכול להיות שאז. את הדי 12. יכול להיות שקונטרול זה פורס קריטיקל, אתה צריך לחוץ על שיפט. זה לא אמור. אז לא, פשוט, לא, פשוט תעשה, יש לך פה, וזה, שנייה, יש לך ורסטייל דמג' על הטול דה דד מופיע, נכון? תלחץ על ורסטייל דמג' זה יגלגל את הנזק שאמור להיות. אוקיי. היה טול דה דד, אני לא רואה ורסטייל, אני עושה שיפט. לא, על ה... שיפט עובד. על ההודעה בצ'אט אמור להופיע לך המילים ורסטייל דמג'. אם לא מופיע לך. כן. טוב, לא יודע, אירן, אתה מחליט אם זה הנזק שהוא חטף או לא, כי הוא נכשל בראשון, ומצד שני לא זרקתי את הנזק הנכון, אז תודה שלך. כן. בוא פשוט נעשה זה ככה ונשתדל להשתפר. כן. שור. טוב, וזה... רגע, ואני אתרחק קצת מהטווח שלו, כי אני לא באמת צריך להיות לידו. אתה נחטוף אתה קרוב אופורטוניטי, לא? לא, לא הייתי קרוב אליו. כן, אלא אם כן יש לי יצור ריץ'. לא. יאללה, אז הוא גם ירים את הפטיש שלו ונסה להרביץ פעם אחת. וויק דה דורף. ולא מצליח. הוא לא מצליח למרבץ, תראו מה זה. למרבץ. איזה קאנטריפ קאבל שם לנו, איזה קאנטריפ? איך שהוא יראה לכם מה הוא יכול לעשות? שיש לו פיירבולט? אני ציפיתי לפרזנטיישן, נו באמת. אתה לא נקי מספיק. אני יודע, אולי זה יבהיל אותו והוא יברח. My only weakness. קלין! אולטי עתק. פספס את שנינו במתקפה הראשונה. אוקיי, לא ציפיתי שהוא יעשה גלגול אחד, אבל בסדר, אז הוא כזה פום מעל הראש של סוואד, קצת לא כיזז כמו שצריך, ונסה להוריד עוד יד על שיר שמתחמקת ברגע האחרון. זה לא אמור לפעול ככה שאתה מסמן שתי מטרות, אתה יודע. אני קיוויתי שזה כן, אבל בסדר. וזהו. אני לא חושב שסייבינג טרוב ספלס זה הדרך מולו. רגע, הוא לא צריך, הוא צריך לגלגל מינוס 4. מה? ההצלה. בגלל המיינסליבר. אז זה לא צריך לקרות הרבה לפני? המיינסליבר זה... הצלה הקודמת. מתי הוא הציל קודם? נגד הטול דה דד של רגנר, והוא נכשל. כן. אז סבבה, אז הכל טוב. אוקיי, סבבה, כן. הכל טוב. אוקיי. תזכור את זה. יאללה, תראי לנו איך זורקים גמד. גמד. גמד זורק. בוא נזרוק ברקלס. כן, אני לוקחת לו בטווח. כן, אני לא אפגד. בוא נראה. כן, זה חישב את הסלואו ב-AC, יפה. אני רואה שהבאת ליצור רקלס עתק. שיט. לא. הוא לא רקלס, אני רקלס. אתה סימן את עצמי? הוא רקלס שהוא תקף אותנו. אני אוהב את זה שכל האלה שסלואוד נשארים לידו, כאילו, אנחנו כל כך הסלואוד, מוי יעשה לנו סלואוד? כן. אפשר לסמן אותו. Red Warven Thrower. גמד זורק ופוגע. גמד זורק פטיש, גמד פוגע. כן.
פטיש גמד פוגע. פטיש קדם, פטיש גמד זורק פוגע. זה מאוד משעשע, כי אנחנו רואים לך את אבריל כזה... ואתה רואה שהפטיש עזב את היד שלה, הוא פשוט... טס ונתקע לו בחזה קצת קייב אין לאחד הלוחות. תראה שזה עושה לאבריל. עושה לה כיף כזה בלחקי. And that's... way to go! שיר מכוונת עליו את איך קוראים לו שיר הזה שלה, שזה חרב, ועושה לו פלופ, ומעיפה אותו 10 פיט לאחור. ורגע, למה הסתרת לי את הפלופ שלי, ופלופ שני? ופלופ שלישי? עוד אחד. אומרת, אופס, שכחתי שזה דוחף, ונע את פול מובנט שלה לכיוונו. וויזדם, סייב, סוף סוף מעל 9. לא, רגע, 9 היה מציל אותי, לא משנה. 11 היה מציל אותי. שיר, no longer slowed, אני מוריד את זה מהפיצ'רים האלה. ייי. מסיימת את תורה. אוקיי, I will try to... טולים. שוב עשית את זה קריטי. God damn it. זה לא משנה, הוא הצליח. אבל אוקיי, זה הכל בסדר. אתה לוחץ קונטרול או שיפט? אתה לוחץ משהו? לא משנה. כן, לא משנה. אני אעשה... פירט של וופן. נייס. 5 פול דמג'. אז זה את הספירט של וופן רק לידו, כי הוא בינתיים על שיר. שיר כבר למדה שמותר לעמוד בתוך הפטיש של רגנר כשהוא לא תוקף אותה. הוא אף מעלה. אוקיי. בוא תווד אותו. תווד. תווד זה נשמע כמו כל קומיקסים של מכת פטיש כזה. כן, לגמרי. אז אתם רואים אותו ככה מנסה להשיג את ה... את הדחיפה של הגולם. הוא צועק לשיר. לא יותר מדי רחוק. אני מנסה. או וואו. או, איזה גרוע הוא. אבל הוא ינסה לצאת מזה ולא הצליח. רגע, אין לו את הדבר הזה שהוא יכול לגלגל, שהוא אפשר בהצלה. אינדומבל? כן. נכון, יש לו אינדומבל. אז... אינדומטובל. אני כל כך שמח שהבאנו את ה-NPC הזה איתנו, הוא לא חסר תולד בכלל. כן, תגיד עליו בקרב אחד. הולי וויפן על הנשק, אתה תראה מה זה. כן, יאללה, בוא נשתמש באינדומטובל, יש לו אחד כזה. בסדר, זה... זה משהו שבגדול מטילים על הסלום הראשון, אבל כן, יאללה. בינתיים הוא נעשה עוד פיירבולט. Not working! צריך לפגוע! תנסה כמו שעשית רק יותר טוב. No recharge. אתה מבין? אני מאמין שהבונוס הגדול של שיר ל-Wisdom Save יציל אותה. לא שזה פעל עד עכשיו. אתה רואה? ערן מבזבז את האחד עם הטבעים על ה-NPC. שאיתנו. יופ. אז אתם רואים אותו ככה, סוואד ככה מנסה להגן על עצמו בזמן שכזה קראנץ' הוא קצת אפילו תוקע אותו ברצפה. וואד, לא! אברוס. אולי תמות. את פליפ למשהו שהוא הרי שהוא עתק רול. תראה, הצליח. אני לא כזה קרוב ואני לא רוצה להתקרב אליו. אין לך ריינג' עתק רול ספל קנטריפ? לא. וואו. אין לך הנט קרוסבו? איזה מין וויזרד אתה? זה נוט קרוסבו קיינד. אין לך heavy קרוסבו? אתה רוצה לקנות לי קרוס בו, אני אשתמש. אוקיי.
אתה עושה עוד משהו? לא. נראה לי 90% מהנזק שעשו עליו זה אבריל. בלי לזוז. האמת שזה מעניין, אם אני עושה על אבריל הייסט. זה מבטל סלור. מבטל, זה מבטל סלור. מבטל? מעניין. אני לא חושב שתיתן לה הייסט, אבל זה מבטל את הסלור. כן, זה עושה דיספייל פשוט, אחד לשני. זה דרך מעניינת לבטל... שם אומרת, וואלה, תנסה לו למות בבקשה. שיר פשוט, למה איבדתי שוב איפה שמתי את זה? פשוט מכוונת אליו. אמרתי לך לאחור. אני מניח שזה לקיר. ושם פתאום, זה עמדה מאותה זווית, אוקיי. לא, זה... מה שתרצת... אני פשוט פה, אז פחות מ-30 פיט. אוקיי. איך שאתה מזיז לי את זה. אומרת, תואד, תפסיק לנסות למות. לא מנסה. רגע לסיים אותו, אתה חזק. קדימה, מחכים ללחשים החזקים של רגנר. הנה, בום. סוף סוף לחש חזק של רגנר. ממש. ו... תשמיד אותו! פיין, פיין, אני אשמיד אותו. קדימה. לא. אני... אלא השמדה. דרך אגב, ערן, יש לנו מספיק אינטראקציה כדי להבין שהוא עמיד יחסית לקסם מכל ה-saving throw spells האלה? מי שרוצה, מוזמן לגלגל ארקנה. קדימה, אנשי האינטליג'נס, ואולי קווי. שילתי שאלת שאת פשוט בקשר הטלפתי, שגם קווי לשמע את השאלה. אלוהים! הרן, אז אני לא חושב שהוא מיומן בזה. הוא לא מיומן בארקנה? הוא וויזארד שלא מיומן בארקנה? השני. כן, לא הגמד. הקוסם. קווי, לא טוב. כן, הוא כן. טוב, אני אראה מה הוא יודע. יותר מאברוס. הוא יודע אברוס, וואו. כן, אברוס גלגל. אברוס גלגל כמו כולנו, אני רואה. כן, כן, אברוס כזה. קריסטל וגולם, איך זה משתלב? כן, אז הוא יכול להגיד לך שזה כמו גולם רגיל, רק שמשום הוא עשוי מקריסטלים. יותר מזה, הוא לא יכול להסביר על המבנה שלו. רק שהדבר הזה, לפי מה שהוא יודע על גלמים, הדבר הזה יש לו ראיית חושך, יש לו AC יחסית גבוה, AC בינוני, הרבה hit points, 17d10, והוא בדרך כלל פשוט, יש לו יכולת להעיט את מי שמסביבו, הוא משרה אפקט של סביבתי של slow, והוא עושה את זה כשהוא יכול. חוץ מזה הוא פשוט מתקרב ומרביץ, הוא לא מכונה חכמה במיוחד. הוא לא יודע על המדיעות לקסם? חוץ מזה, רגע. הוא מאוד חזק, ולא נורא אינטליגנטי, והוא חסין לפויזן סייקיק בכל מה שהוא לא עשוי, כל נשק שהוא לא אדמנטיין לפחות, אם לא קסום. אוקיי, אז סוואד יגיע עד לפה, כי זה המהירות שלו מאפשרת. אין לו משהו לזרוק? אין לו ג'אבלין? הוא יכול... הוא לרגע מזיז את הפטיש ליד אחת, שולף גרזן מהחגורה שלו וזורק. אבל... I don't think it was really effective. כן, אז זה כזה, הוא זורק, זה פשוט טינג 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 נופל על הרצפה. יותר גרזנים קסומים, סקוויד. זה מה שיש לי. והוא סוף סוף יוצא מזה. סוף סוף.
ונראה אם הקוסם מצליח עם פיירבולט לסיים אותו. לא! איזה גלגולים קרויים. יאללה, עכשיו תגלגל 6 בחידוש של הסלום, אני אומר ערן. כמה אני עצוב להיות, כמה אני שמח להיות צודק הפעם. סלאם. זה לא עובר את השריון של שיר. שיר אומרת, אני לא חזקה ממך, השריון מעט מנטאית. פינישים. קדימה, אבא רוס. פיירבול. פיירבול. טול דדד זה עושה. בלי מטרה. לא סימנת. כן. טום. הוא הצליח להיקשל, הוא לא הופך לקטן דם, אבל הוא כזה חורס לרצפה בבת אחת. That's how you poison dead. שיר פשוט מרימה קרים, מנסה להריב קריסטל קטן משם, מושכת, מושכת, מבינה שזה לא פועל, ואומרת, אבריל, קחי את הקריסטל שרצית. רגע, שנייה, תנו לו להסתכל על זה רגע. אפשר לבחון את זה? מה אתה רוצה? אני מנסה להבין איך זה עבד הדבר הזה, או איך זה בנוי. קראפ, אני טור רפרש. רק במפה כזאת היא כבר התחילה להעית המחשבים. כן. שמתי לב שמלודי עשתה את זה טלפורטציה כשגררתי אותה. טלפורטציה זה נחמד, כשאני זזתי את קוויל אז פשוט הכל העית. נראה לי שהבעיה היא בקוויל, אולי לקוויל יש 30 טוקנים במקום אחד בטעות? לא, יש לו כרגיל. מה רגנר מנסה לעשות? להבין איך הוא בנוי, האם הוא בנוי מהקריסטלים האלה שאנחנו רואים כאן? לא, זה נראה כאילו הוא... באמת, הוא סוג של וולטון כזה, של... הוא בנוי מכמה חלקים, אבל חלקים גדולים שגולפו מקריסטל ואיכשהו נעים אחד כלפי השני. רואים איך הם חוברו ביחד? מה? שחר? רואים איך הקריסטלים האלה חוברו ביחד? לא יותר מדי, גם קצת שברתם אותם. זה... יהלום באמצע? אמרת שיש לזה יהלום או משהו? לא, לא אמרתי שום דבר על יהלום. אוקיי, כי אמרת שזה כזה בוף בוף. יש לו אור כאילו מהאמצע, הוא אמר. הוא פשוט היה אור מהאמצע. כן. כן. הבנתי, חשבתי שזה יהלום שזה הרבה. אוקיי, אז חוץ מזה, מה זה הקריסטלים האלה כאן? פשוט יוצאים מהקירות, יוצאים מהרצפה, גושי גבישים כאלו. מה השווי שלהם? יש לך ג'ולרס דולס? מיומנות? אני אגיד לך עכשיו במה יש לי מיומנות. נראה לי הוא רוצה לבנות על העובדה שהוא גמד. כן. ושמחפשים... מבין אבנים. כן, אין לי בדיוק ג'ולרס דולס. אז גלגל לאינטליג'נס רגיל. הוא מדבר על משהו למד בגן, כשהוא היה ילד קטן. אתה בטוח שזה לא וויזדום? לא, זה לא וויזדום. פיין. נייצ'ר? לא, נייצ'ר זה אינט. הם לא נראים לך באיכות מספיק טובה בשביל שאולי אפשר להכין למשהו שווה ערך. אוקיי, טוב. מעניין. וגם בגודל הזה... בגודל הזה הם כנראה גם לא נדירים יותר מדי. הבנתי. בואו נמשיך לאיפה שרצינו. שור. קוויל, תרים את מלודי, תגיד לך אם יש משהו בלתי נראה. זה פשוט שיר שלך את מלודי לשבת על הכתף שלו. אתה יכול לעשות אותם ביחד, ערן, או שאני אעזק מלודי כל פעם? איפה מלודי? קוויל. על הטוקן שלו. אני לא רואה אותה. בוא. I don't see it. נניח שהיא שם. אני בינתיים אז מוציא את הטוקן פשוט. אוקיי, עכשיו אני רואה. עכשיו אתה רואה, יופי. Why is it so small? That's what she said. Because it's a tiny creature. או, יש פה תמנונים מוזרים. או, תמנונים, בוא נראה. פה. זה נכון. מה זה התמנונים האלה? תפסיקו להתקדם ותנו לערן לתאר לנו את זה. כן. במקום לתקוע את כולנו מאחור. סוואד הלך ישר. הוא די צמד לאבריל. וחבר'ה האלה הוא מאחורי אברוס. כן. פה
או. כן. דבר ראשון. או. מה? עכשיו ראיתי אותם. כן. יש... הפיצ'ר העיקרי של החדר הזה הוא בור עמוק במרכז החדר, גם ממנו בולטים קצת קריסטלים, אבל בערך 10 פיט מתחת לסף הרצפה פשוט מכוסה ערפל אפור בהיר לבן כזה. מעליו אפשר לראות גביש כמו אומרים סלקטייט לכל הרוחות, תמיד שכח. גביש מה? נטיף. כמו נטיף כזה של גביש מהתקרה, שגם מלא ככה באשן כסוף, ולמעלה, תגידו לי לפרספשן, בואו נראה מה אתם שמים לב, מה אתם מבינים מזה. רגע, לחצתי על המקום הלא נכון. אתה מדבר על זה? היצור הזה? מה? יש כאן יצור שנקרא דיסטר? דיסלר? דיסלר. אני לא יודע מה אתה מדבר. חכה רגע, אני קודם כל לגלגל פרספשן. תעשה עליו פינג. איך עושים עליו פינג? כאילו, ככה פשוט ה-X? כן. זה מה שאני עושה. זה רחוק מאוד מימין, ערן. זה בחדר מימיננו בכלל. הוא רואה איך שהוא רואה. כן. אתה לא רואה את זה? אז בוא נעשה ככה. לא. יש לי ראייה ממש טובה, מסתבר. 6-6. יש לך מיקום יותר טוב מלשיר. יש לשיר קיר בדרך לשם. רגע, פרספשן. רגנר? כן. הנה, 21. כן, שיר ככה קופצת מיד. מיינד פליירס! אבל אברוס, רגנר ואבריל קולטים שאלו בעצם רובות קש, שנראות כמו מיינד פליירס. דחלילים. חשבתי שזה תמנונים שאפשר לשחק איתם. מה זאת אומרת דחלילים? זה לא תמנון אדמה? לא, הם דחלילים. אוקיי. רוצים להסתכל מקרוב? רגע. אמרנו נצמדים לשמאל ולהסתכל מקרוב זה לא להצמד לשמאל. רגע, איך שאתם... ערן, רק אזכיר לך, מלודי יושבת על הכתף של קוויל בתור סונר של בליינדסייט להזהיר מסכנות. כן. ועוד משהו, רגע, אני רוצה לנסות להתבעט על הדבר הזה. טילטול דה דד. אוקיי, טילטול דה דד. אם זה יצור זה עדיין אולי, אתה לא יודע אם הוא מציל או לא. אתה לא רואה שום תגובה. נראה לי הם חסינים לקסם אברוס. לגמרי, זאת המסקנה, כן. למה איכשהו חסינים פה לקסם? טוב. כל הקולמה מוארת. מה יש כאן? כן. אם כל הקולמה מוארת, למה שיר לא יכולה לדוגמה לראות לפה? לראות ל? לקצה פה. אני אעשה חץ ואז זה יותר ברור. לפה. יש פה דלת. כי שמתי limited vision range כדי שזה לא יהיה מוגזם. אוקיי. יש פה דלת. כן, יש שם דלת. בוא נבוא אליך. יש כאן דלת? הכלל לא. תעקוף את הזה לכיוון שיר. הדלת הזאת, היא נראה כאילו היא עשויה גם מפשוט גוש אחד של גביש בתוך... משקוף שעשוי מאיזשהו גביש אחר, ומה אתם רוצים לעשות עם זה? טוב, בוא נדפוק בדלת וננסה לפתוח אותה. שקרו לי רגע. כן, אתה מוזמן לבוא. לדפוק בדלת, שור. לא, אל תתקרב, יש לי פתרון יותר טוב. לשיר שולחת מייג' הנד. טוק טוק טוק, טוק טוק טוק. יש תשובה? זה לא עושה אפילו הרבה רושם על הדלת, הצליל נשמע מאוד חלש ושטוח. זה נראה כי יש דרך לפתוח את הדלת הזו חוץ מדחיפה ידית, משהו? כן, יש לה ידית. יופי, אז שיר תנסה יום אייג'נט. יש כמו מעבר למעלה. אז אני אנסה לחוץ על זה, יום אייג'נט. גלגל? סלייט אוף הנד. סלייט אוף הנד? אוקיי, סלייט אוף הנד. 5. Slight of hand, slight of hand. You don't have a slight of hand. Are you quite finished? Yes. Okay.
You can continue now. יש שם חברים, שיר אומרת לכם. כן, שיר מנסה לפתוח את הדלת בזהירות, ואז היא כזה קלינג נתקעת בקצה התנועה שלה, ואתם רואים בפנים, יש קבוצה של... אני מוריד רק מאחד. קבוצה של חברים. קבוצה של יצורים מוזרים, שכנראה רובנו לא מכירים. אבל הם בטח היו ידידותיים. הם מאוד ידידותיים. אפשר לגלגל ארקנה, אירן? למה אני לא יכול להסיר מהם את כל בבת אחת? למה? הפח פעל לי. כשניסיתי להסיר משיר ומלודי בו זמנית את כל הדברים בפעם אחת. לא, אני לא רוצה להסיר את כל הדברים, אני רוצה להסיר אפקט מסוים. כן, קונשנס. אז יצורים שנראים ככה, שוכבים במיטות שנראות כאילו הם עשויות גם מאיזשהו קריסטל או אלבסטר או משהו כזה, והם קמים ומסתכלים עליכם. היא עושה להם שלום, אומרת להם שלום. תנסה באנדר קומון, כי הם מתחת לאדמה, ואם הם לא עונים היא תחליף לקומון. או לסלסטיאל, או לאלפית, עד שהם יענו לה. רגע, שנייה. אני מתקרב לאיפה שיר? אני מתקרב לשיר, ו... פאק, טוב. נראה כאילו הם מבינים אותנו, או שהם נראו מקולים? אחד מהם ככה זה, הם קמים רגע, מתיישבים, מסתכלים אחד על השני, ואז אחד מהם מדבר באיזה... שפה מאוד רספי ונשימתית, עולת משהו כזה. הבנתי, אני מטיל על שיר טאנקס. וכולם קמים. או, ככה זה עובד על כולם בת אחת. למה? טונקס אני צריך לשים בתור לנגוויץ', זה למה לא מצאתי את זה נכון, רגע, טונקס. למרות שהיא לא תבין את זה רטרואקטיבית, לא נורא. רטרואקטיבית, אבל... חבר'ה, מה קורה? היי, אנחנו חדשים פה. עכשיו שיש עליה טונקס. הם עוצרים. והם שוב מדברים בשפה מוזרה שאף אחד אחר לא מבין. חוץ משיר, שיש עליה טונקס. היתרון בלשונות. זה לא מראה לי את התרגום דרך אגב ששמתי טונקס בתור שפה, אז... לא? לא. It should. אתה רואה. כן. מה אם? אולי All Reader ישים לי את זה? רגע. לא. כן, All Reader שם לי את זה, ערן. כשאני שם All Reader זה פועל נראה לי. אוקיי. שלום, אני שיר, סוחלת של צור של מוות, זו מלכה של גמדים, אנחנו בדרכנו למטה, תוכלו להכווין אותנו בדרך בבקשה? Yeah. לא אכפת לנו מהמבצע הצבאי הקטן שלכם פה, אנחנו פשוט יורדים למטה. זה בסדר, רק תראה לנו את הדרך, אנחנו נשרוד, כי הוא לא למטה קפיצה דרך חור, למטה הדרך לקומה מתחת. אתה רוצה אולי להגיד כמה דברים? יש לנו דמות שמובילים, אז בואו נדעת, תגיד. שיר פשוט עונה לכם, הם אומרים שלמטה זה, בקשר טלפתיה, הם אומרים שלמטה זה מוות, ורוצים לדעת מי אנחנו, מה אנחנו עושים פה? אמרתי בגדול שיש פה מלכת גמדים פמיליה שלה, ואני שהיא סוכנת של אלה, וזה הכל. אז הם ישאלו... דבר ראשון, האם שיר כנה כשהיא אומרת את זה? כן. אני רוצה לגלגל, אז תגלגלי פרסוויישן. שיר תגלגל פרסוויז'ן, לשיר יש בונוס גבוה.
השיר, כן. פרסואיז'ן. הוא שואל אותך, הם רק רוצים לרדת למטה, לא לפגוע במושבה שלנו? לא, אבל לצערנו כן היינו חייבים לנטרל את הגולם שלכם כי הוא תקף אותנו. ניסינו, הוא לא הסכים לדבר איתי. אני לא חושבת שהוא מסוגל. אם יש לכם עבודות להציע, אנחנו גם יכולים לשקול את זה. אתם נראים כמו יצורים נחמדים. מבחינת שיר היא עדיין כנה, אבל זה רק כי זו שיר. כן. אם הם רוצים, אני רוצים שנעזור להם באיזה... אנחנו בכיף מקבלים עבודות. אם יודעים גם איפה יש שער, זה יהיה נחמד. שער למעלה. ואם ראיתם במקרה גם סכין כזו ושיר מפרידה את החרב של שלוש סכינים, אני אשמח אם תגידו לי ומחבר את זה חזרה לחרב ומכניסה לנדן. היא אומרת משהו על שער? בנוגע על מה? על שער? שער. שער, אני אשמח אם יש פה שער, אני אשאר על מה? כן, כן, ואם אתם מכירים אחד משערי הטלפורטציה פה ותוכלו להכווין אותנו אליהם, נשמח. בתגובה לזה, כולם שולפים את החרבות שלהם ומצמין לכיוונכם אסור להיכנס בשער! אוקיי, אז לא צריך את השער. אברוס הם מאוד מאוד הגנתיים בנוגע לשער שלהם, מאוד רכושניים. הבנתי. אני לא חושב... זה די מעצבן, אבל בסדר. אני חושב, אין לי פה זמן לעשות הרצאה על רוחניות והיתרון בה, אז אני עושה את זה. כן, בסדר, אנחנו כן, פה בכך נתחיל את זה, רב אליי. שיר תגלגל אינסייט. אינסייט. שיר תגלגל אינסייט. יש לה פלוס 2. שיר, סביר להניח שההרצאה שלך רק תגרום להם לרצות לתקוף אותנו. זה למה אמרתי שאני לא עושה את זה? זהו, הם... אין להם איזה שער שלא שייך להם? מה? הם לא יודעים על איזה שער בסביבה שהוא לא שייך. לא, הם נראה לי... אני אשאל אותם. שיר מסוגלת לשים לב שהם לא לגמרי... הדבר הכי שמחזיק אותם כרגע זה שלא התקפתם ישר, אבל הם לא נראים שהם סומכים עלייך, והם די מוצבנים מזה שרציתם לעבור בשער. אז עכשיו, אז אני מבינה שהשער מאוד חשוב לכם, זה בסדר, אנחנו לא ניגע בו. אני מבינה גם שזה אומר שיש לכם רק שער אחד בקומה הזו, אז תוכלו בבקשה, אם אתם לא סומכים עלינו, ללוות אותנו לירידה למטה במדרגות, וזהו, וככה אנחנו נהיה שמחים, וגם אתם. אני מצטער. אז המוביל שלהם מצביע מאחוריכם לכיוון מזרח, למטה זה שם. אוקיי, רגע, אני אבקש משהו קטן, תסיים, אוקיי. אני רוצה להגיד שאבל תתקרב, אני רוצה כאילו למקם את אבל כזה יותר מקדימה, וגם את תוד כזה שיקיף כזה, את אבל שתהיה פה ותוד שיהיה פה, פורס כזה יגיד להם לזוז, לא. מעלה יותר פה. פה? כן, ותוד אם אפשר פה, שיהיה כזה חומה של... כן, אז אתם בטוחים שאתם לא רוצים לשחרר, שאתה בטוח שאתה לא רוצה לשחרר צוות שלך שילווה אותנו כדי שתהיה בטוחים שלא נעשה משהו שיפריע לך. כולם ככה עדיין עומדים, נראים הם מאוד מאוד ממושמעים ומסודרים, ועומדים ככה מחרבות ביד, אבל בסוג של דום, וזה שמקדימה אומר, אנחנו הולכים איתכם. אוקיי, קדימה. אז כשאנחנו הולך קדימה ותגיד לנו אם אנחנו פונים לא נכון, או שאתה רוצה ללכת בראש? שנייה.
מאיפה הם הגיעו בכלל? כמה זמן הם פה? אני אשאל אותם. אבא, אתם הגיעו מהחדר, אתה לא ראית את זה? תגידו, מאיפה אתם? שיר שאל אותם, תגידו, מאיפה אתם בכלל? לא ראיתי אף אחד כמוכם אף פעם. לא מהמישור הזה. גם אתם לא מהמישור הזה, אברוס, גם הם לא מהמישור הזה. מה? לא רוצים לענות גם מאיפה, אני מבין, הם לא עונים. הם בחדר. שיר אומרת להם, אני ואברוס פה מגיעים ממישור הצללים, אם אתם מכירים? לא. מקום נחמד, שווה ביקור, אם יש לכם אפשרות למסע בין-ממדי. שווה ביקור, לא מדכא בכלל. טיפה קריר שם, אבל נחמד מאוד. טיפה צ'ילי. פיל. טוב, אז אנחנו מתקדמים. רגע, כן, בוא. זה, אבל בוא ניתן להם לעבור, אבל... כן, בוא ניתן להם לעבור כדי שיוכלו להכווין לנו את הדרך. כן, אבל בוא לא ניתן להם להקיף. רוב שלו, אנחנו מגינים על הפלנקס. שניים מהם הולכים קדימה, ואחרים מחכים שתתחילו לנוע. סבבה, אבריל ורגנר שמו לאחור ואני ותואד מקדימה, נשמע לכם טוב? סבבה, אז סדר הליכה ושקביל ואברוס יהיו בטוחים בין תואד ורגנר ושיר ואבריל. האמת שמתאים שאבריל תהיה מקדימה, תואד מאחורה. לא, האמת נכון, אתה צודק, שתואד ורגנר יהיו מאחורה זה יותר בטוח, כי שם יש את צבא של האויבים שלהם ו... כן, וזה יותר רעיל ככה. שם יש את הקור שלהם. וגם יותר ייצוגי לאבריליות. כן, הנה. אוקיי. סבבה. אז ככה מתקדמים. אתה יכול להזיז אותנו... כן. אם אתה רוצה. אז הם הולכים... עוד יותר דרך ה... מקום הזה עם כל הבובות. זה קשה כשמזיזים מלא דברים בו זמנית. כן, אחי שוויור. מה זה האפל הזה? אתה פשוט יכול, אם שום דבר לא קורה בדרך, תגביר אותנו בתור גוש לפה וזהו. זהו, אני רוצה לצמצם. הוא רוצה שנראה את הדרך, כי אתה יודע, יכול להיות שתראה משהו שיתפוס לך את העין, חשבת על זה? מה זה הערפל הזה? אני יכול להבין? גלגל ארקנה. שיר שואלת את מלודי אם היא רואה מה זה. וואו, מה יש לי היום? אין לך מושג מה זה הדבר הזה. שיר שואלת, שיר כזה בודקת עם מלודי אם היא רואה משהו דרך הערפל כשהם עוברים צמוד אליו? אבל לא. לא. למען האמת, בשביל מלודי, הערפל הזה... נרשם כמו כלום. הפינגים שהולכים לכיוונו לא חוזרים. הערפל הזה מבטל דברים, אז תיזהרו ממנו. שיר שואלת, האמת את הבחור שנראה כאילו המנהיג, תגיד, מה זה הערפל המוזר פה? האמת שאני גם אשאל את הקוסם השני שנשמע ממנו. אולי איך לגלגל נורמלי. כן. אברוס, מר, כמה זה אחד ועוד אחד? מה? איך הגעת לשלוש? לא, זה אני עניתי לך בכל... מה, נדחוף את רגנר מת... או, רגנר נפל לתהום! או... אמרתם לעשות טלקינזיס ולזרוק את רגנר לביוב? לביוב, לבור? לתהום? אמרתם לעשות לכם בנישמנט ושתחזרו למישור שהגעת ממנו ולא תחזרו. כשאתם שואלים, כששיר שואלת את אחד מהם מה זה הערפל הזה, אז... הוא אומר, זה אינסוף. ומה מעבר לו? וכשאברוס שואל את קוויל אם הוא מסוגל להבין מה הולך שם, אז הוא אומר, אז ככה נשען אליך בחזרה, זה לא נראה לך כמו האפקט של מיסטי סטפ? אוקיי, מעניין. גם, זה בתור אשף ורב עוצמה, אתה יודע שהאפקט הרגיל של מיסטי סטפ זה פשוט...
מערבולת של אבק כסוף שבולעת אותך ופולעת אותך במקום אחר. טוב, יש לי דרך אחת לגלות. אז שיר שואלת בקשר הטלפתי, רגע, אתם אומרים שיקרה משהו מגניב ונקפוץ דרך זה? משהו טלפורטציה? שיקרה משהו מגניב, אלא פשוט אנחנו נגיע למקום אחר. כנראה נגיע למקום אחר. או מסטפ רק. רגע, מה זה הדבר הזה? לא ברור לאיפה נגיע למקום השני. מעבר לבור מגיח, למה הוא נעלם לי שוב? שמתי לך את ה-Z-Index כמו שצריך. דסלר, זה מישהו עם שם, זה לא כלב כמו שזה נראה כשעושים זום אאוט. זה דרקון. לא, לא, כשעושים זום אין אתה מבין שזה טוקן של, של יצור אנושי, בזום אאוט זה פשוט נראה כמו כלב. אוקיי, אני לא יודע למה... הוא אמור לרכב על הדרקון. כן, הוא אמור לרכב על הדרקון. רגע, דרקון? שנייה, F5. זה דרקון. איזה דרקון? תעשה F5 כנראה. תעשו F5 משלא רואה דרקון מספרי. דרקון. כן, יש כאן אשכרה דרקון. אוקיי, תשב על הדרקון. אוקיי, הוא לא רוצה שזה דרקון. מעבר לבור, בתעופה ככה גולש בצורה מאוד מלכותית, דרקון קריסטל. אני לא רואה דרקון. הנה דרקון. אני מנחה שיש מתחתיו דרקון. כן, אתם רואים ממש גושים של כבישים בולטים ממנו, ואפילו כזה שכמו הרשת של עצמות, הכבישים מרחפים ככה מעליו, איכשהו קשורים אליו, והוא נוחת, ועליו יושב מה שנראה כמו גם אותו יצור, כמו הם, רק טיפה עם לבוש שנראה בכיר יותר, והוא מדבר באותה שפה שרק שיר מבינה, של שהוא פונה לאחרים. מי אלה? מה אתם עושים פה? הם מחללים את ה... איך אומרים את המילה הזאת? אני כל הזמן מבלבל. את הסגר? מה? את החל... את המדגרה. או, כן, מדגרה. שיר מתרגמת את הכל טלפתית לכולם. תניח את זה ככה, אירן. זה שבראש אומר, הם רק רוצים לרדת למטה. ואז... הוא מחזיר, ואתם פשוט מאמינים ליצורים מהמישור הזה? אני מצטערת, אני ואברוס אצביע לא מהמישור הזה. זה נכון. זה קצת גזענות להגיד שאנחנו מהמישור. כן. גזענות מישורית. הדרקון פוער את הפה שלו, ואתם רואים פשוט... אור מאוד מאוד חזק מגיע מבפנים. אור לבן של קריסטלים, כן? כן. ו... בקרות, הוא עושה את זה אחרי זה שעליו נותן לו כזאת משיכה או תפיחה או משהו כזה. ו... הדרקון עדיין ביטי נראה לי דרך אגב. יכול להיות שזה בגלל הפאסיב סטלפ שלו? יכול להיות. אני גם לא רואה את הדרקון. אוף, הפאסיב סטלפ. אנשים לא וויזדום. יש לי 14 וויזדם. Not good enough. אוקיי, רואים אותו עכשיו? כן, עכשיו אני רואה דרקון. הנה. דרקון מרחק בגובה 20 פיט? כן. אוקיי. הוא נחת. הוא נחת. אולי זה מסביר. זה בחור רוצה ללכת מכות. ושיר אומרת לו, גם אמרנו להם שאם יש לכם עבודות שאתם צריכים לבצע, אפשר לזכור אותנו לפני שנרד למטה, שאנחנו נוכל לבצע אותם. זה לא מג'יק. זה ערן, האם זה הטלת לחש עם קומפוננטס כלשהו? זה. לא ראיתם קומפוננטס. לא ראינו קומפוננטס, אז אי אפשר לעשות דיספל. אוקיי, אז זה וויזדום צעיר. בוא נראה אם אני מסוגל לגלגל יותר מ-10. כן! אכלתי אותה. מלודי מסוגלת לגלגל יותר מ-10. וואו. כן! לא!
אז זה מאוד לא נחמד לעשות... גם רגנר, וואו! שיר אומרת, זה מאוד לא מנומס לעשות דברים כאלה? אחד טבעי, פלוס 9 ואחד טבעי. אתה מבין? אתה מבין? רק שיר וסוואד מצליחים. ומלודי. ומלודי. כן, אז... זה לא מנומס מה שאתה עושה, שיר פשוט אומרת לו. זה הולך להתנהל ככה עכשיו. זה צ'ארם, זה צ'ארם. זה צ'ארם. זה צ'ארם, אז יש לי איזה... יש לי יתרון. גאד! כן, זה צ'ארם. זה עוזר לך להיות אלף, אם אתה לא מצליח לגלגל מעל. לעברי לש... משהו מיוחד נגד צ'ארם? יתרון מהקרן. אז... לא משנה. עזוב, אנחנו מנסים בכלל. עזוב, מותר בראש. רגע, לאבריל יש... איך קוראים זה? יש את המטטל עליה, נכון? לא יפריע לה אם שיר תנסה לחטוף את זה מהגב שלה כשהיא היפנוטיק פאטרן. יופי, נפלא. אוקיי, אז כולם צ'ארמד חוץ משיר ו... וואד ומלודי. כן. טוב. רגע, לא גלגלתי, אינישטיב. מלודי תעיף אותה מהאינישטיב אורדר. לא, לא אתה צ'ארמד. זה, וזה... אוקיי. תן לי רגע לסיים, לסמן את כולם. וזה, וזה... אלה, איזה נחמד זה שיש לך יתרון נגד זה, נכון? שזה לא עוזר? כן. גם לי יש יתרון. וגם לא עבד. ושיר קולטת אותו שהבחור למעלה אומר פעם אחרונה שאתם נותנים לאנשים בחוץ להפריע למדגרה עכשיו תרגו אותם יופי ולמעלה תחת בגלל שהוא רואה שזה היה כל כך אפקטיבי רגנר לא גלגל יוזמה מחכים שרגנר יגלגל שחר הלך כן, הנה רגנר גלגל. אברוס עדיין לפני שיר, מסכן אברוס. יש לי סט אלוויישן. הוא פשוט ממריא באוויר, ואף משם. רגע, הוא פשוט הולך? כן, בסדר, שיר רואה. שור! אנחנו נחשמיד אותו ואת הצוות ואת חברים שלו ואימא שלו, אנחנו נמצא את כולם. לשם, עדיין בטווח, יופי. אין שום בעיה. יש איזשהו מקום אחר שהוא ירצה ללכת אליו? נראה לי שלא. איי, אירן, למה אתה מונע ממני מלזרוק אותו מהגב של הדרקונים פורסט מובנט לתוך הערפל? לחבר'ה האלה יש מולטי אטאק. והוא תוקף את וואד שהוא לא צ'ארם, היפנוטיק פאטר. מה לא בסדר עם הוויז'ן של החבר'ה האלה? אני לא יודע. טוב, בכל מקרה הוא יעשה 1, 2... אברוס is charmed, צריך שאיר אותו מזה? כן, שיר, כן, שיר תנסה להעיר אותו מזה, ושיר תגיד... להעיר את אבריל. את אבריל? לא, היא פוגעת בדרקון עם אלדריץ' בלאסט. אוקיי. אוקיי, מטילים לחש. פוגעים במטיל הלחשים. סגור. כי הוא מתרכז. יכול להיות, זה לחש ריכוז באופן רגיל. אנחנו לא באמת יודעים. יכול להיות. יניט אותך. אני לא הדרקון נטיל את זה? דרקון פתח את הפה ואז זה קרה. אתה פשוט נתפסת במראה, אז אתה לא שמת לב. איפה זה? סגרתי את ה... עשיתי ריסטארט, זה למה הקיצור הזה ששמתי ליד לא פועל. כן. והיא אומרת, אני סופרת עד 3 ומאפה לך לבטל את זה. אני מניח שהוא לא מבטל כששיר סופרת עד 3. לא. לא, אז... 1.
כמה זה על מאונט כשיש לך פורס מובנט הזה? DC 10 או 15 דקסטריטי סייב כדי להישאר עליו, אתה זוכר? וואו, שאלה טובה. זה תחת מאונטד קומבטס בפלייר הנדבוק, אני יכול לפתוח את זה. אני מחפש. Mounted Combat. Effect that moves your mount against its will while you're on it must succeed. This is 10 dexterity saving throw. Prone or fall off the mount. Falling prone in 5 free space from it. אז dex save. יופי, אני רואה שגלגלת את זה בשביל שיר, אבל הוא נפל, אני מניח. ואני מניח שזה נפילה של 20 פיט. אז זה היה לא נכון? למה תן לי אותו? למה אתה נותן לי את שיר? תן לי אותו. יכול להתייחס לאחד הטבעי, רן. טוב, אני אקבל גם את זה. יופי, עדיין, 20 פיט נפילה. דברים נתקעים לי עדיין. לא נורא. I'm refreshing. סבבה. אז אני בינתיים מגלגל את שתי המתקפות האחרות נגד הדרקון. אוקיי. היט. והיט. יופי, שלוש ניסיונות להיכשל בריכוז, בואו נקווה שהוא נכשל. לא כתוב שם? הוא לא גלגל את זה אוטומטית לשניים הבאים, נראה. רגע, למה הוא הרגע העלים לי מתקפה? ראיתי שהייתה עוד מתקפה ונעלמה. כן, היא פגעה אפילו. יכול להיות שערן רואה אותה? לא. כן, ראיתי עוד התקפה, ראיתי עוד התקפה. אבל פגעתי. תעשה את זה שוב. טוב, הוא גם יחטוף נזק מהנפילה. סבבה. הנה, פגעתי. קונצנטריישן סקסס? כן, אבל פשוט לאמצעי לא כתוב לי שהוא גלגל קונצנטריישן, רק לראשון ולאחרון. אני רואה רק שניים. נכון, יש עוד אחד. תעשה את זה שוב? כן. אז טוב. זה כבר ארבע מתקפות פגעתי, אתה גרמת לי לפספס עכשיו, ערן. זה גם לעשות קצת על דמג' מה לעשות? שנייה. אתה רוצה לגלגל לו פשוט בסוד ולומר לנו אם זה הצליח או לא? כן, אפשר לעשות את זה. יופי. וכן. שירי מעדיפה לנסות את זה על להשתמש באקשן להעיר את אבריל. מה הגעני? כן, כי זה יכול להעיר את כולם. זה גם עושה נס. והיא מקסימום תגיד, תשאל את, אם זה לא יעיר, היא תשאל, תשלח את מלודי. לעשות שריק חזק באוזן של אבריל כדי להעיר אותה. כי לאבריל יש אקשן, כי למלודי יש אקשן. הוא הצליח. יופי. והוא שיר, שולחת בסוף, אך, אני לא יכול להזיז את זה. את מלודי משום מה. עכשיו? מה? כן, של ארד מלודי שנמצאת על הכתף של קביל, לעשות שריק באוזן של אבריל כדי, בתור אקשן כדי להוציא אותה מזה. רגע. כן. לגבי ההגדרות של הדבר הזה. אני מניח שזה אקשן פשוט. If they take any damage, I'll just use an action to shake. כן, אז מלודי קופצת על אבריל ככה, ואני מניח שפשוט מנסה לנער אותה. כן. והיא יוצאת מזה. כן, ואז היא תעוף צמוד לקיר, לכאן וגדול, ולפה, וחמש, וכאילו אקסטרה. הייתה על אבריל, אז אני מניח שהייתה בחמש, אז היא עולה לעשר. סיום טוב. אבריל, תורך. קול. אני לא רואה אותו האמת. הבחור על שהוא מופיע ו... הבחור על הדרקון הוא כנראה יותר מ-60 פיט ממך, אבל אמור להיות פה עוד. אז ערן? למה היא לא רואה אותו? אמור להיות אור? רגע. אצלי חשוך בטווח הזה. כן. עדיין אומרים שאתם מסוגלים לראות. אוקיי. יש אור, אבל אני לא רואה אותו. כן, גם אני לא רואה אותו. דרך אגב, כתוב שהוא צריך לפעול פרון אם הוא נכשל בהצלה. אוקיי. לא? הנה.
אוקיי. וואו, הטווח שלו הוא איזה... תשמידי את החבר'ה מולך. כן, כן, תחסה את החבר'ה מולך פשוט. אם את רוצה אפילו לעשות גרפל לשניהם וללכת איתם ולהפיל אותם מהמצוק, גם מגניב. כן, אני אעשה את זה. אז תעשי רייג' כדי שזה יהיה לך ביתרון. אני יכולה לעשות גרפל לשני אנשים? יש לך כמה ידיים? וואט? בגדול את יכולה גם עם השיניים. זה חלק מההתקפה, יש לך שתי התקפות בתור. אחת מהם את יכולה לעשות גרפל. אני יכולה לעשות שני אנשים. קול. כן. אוקיי. אתה יכול להפריד את זה, ואז... כן. אני כן הייתי נכנס לרייג' עם כמות האויבים פה. כן, מה הם עושים לי צ'ארם החוצפנים האלה? זה למה שווה להיות בזרקר, אתה חסיר לצ'ארם ופרייטן ורייג'. אז בשביל לעשות גראפל אני מגלגלת סטרנג' או אטאק? אטלטיקס. וזה אמור לעשות לך יתרון אוטומטי. אוקיי, בוא נראה. הנה, עשה יתרון, הראשון, בוא נראה אם הוא מצליח. האם הוא יכול לעבור 29? לא נראה לי. יפה. לא הצליח. הזבזתי עליו את ה-20 שלי. מה העבר לא שם? מה בדיוק היא עושה? היא תופסת 2, פשוט הולכת איתם קדימה למצוק כמובן. את לא רוצה את השני גם? את יכולה 2, יש לך 2 ויצחות. כן, אז אני תופסת 1 יד 1, ואז תופסת את השני מיד השנייה. אוקיי, זה גם נגלגל לי שוב, אז... לא, הם לא חזקים מספיק, כמו אבריל. מדהים. ואז אני הולכת איתם לצוק. זה יעלה לך פי 3 תנועה. אוקיי, אני צריכה ללכת מה... יש לך יותר מ-30 פיט, נכון? יש לי... כן. יש לך גול מספיק. 95. אז יאללה, תלכי לפה ותעזבי את שניהם פשוט כשהם בעל המצא. קול. אם אתה הולך לגדל לחסון אחד למטה גם, וכי זה נראה כאילו יש לו סלע להתאפס בו, אז הייתי הולך לפה אם הייתי עד. נכון. אוקיי. די בטוח שלעזוב גרפל לא עולה לכלום. מה זאת אומרת גרפל לא עולה לכלום? לעזוב אותם. לעזוב אותם פשוט. באוויר למטה. לא. יופי, בוא נראה מה זה עושה, הערפל, למדנו, עכשיו אנחנו לומדים. למה אני לא מצליח לבחור מישהו אחר? טוב, דקסטריטי סייב ודקסטריטי סייב. את מפילה אותם, שניהם נופלים למטה 5 פיט ומצליחים להתאפס בקצה של המצוק. ממש מתנדדים מעל הערפל. יופי, ראית מלך האריות, נכון אלה? אני מה? ראית מלך האריות? הוא גודל את האצבעות אחת אחת. כן, סקרני המלך, זה גם פועל. מצבי ביקינג קינג, רילי. הסיפורים האפלים שהולכים. זה הולך להיות תמונה חדשה שאנחנו הולכים לתאר. אחד מהם מצליח לטפס חזרה. כמעט למדנו מה זה עושה אלא, כמעט. יואו, נעשה שוב אחר כך. יש לך שוו עתק שאת יכולה לעשות, שזה אותו דבר, רק להזיז אותם 5 פיט. את יכולה להפעיל את אחד על השני ואז לדחוף אותו עוד. למען האמת הוא אפילו יזוז לכאן, את הביטחון. הוא מבין שאבריל מסוכנת, אני רואה. תזוז בחייאת רבאק. פשוט רואה את אבריל תופסת את שניהם בעורף, ככה שתי ידיים הולכת עושה. לא מצליחה אפילו להרים אותם, כי זה יותר מדי גבוה, אבל דוחפת אותם קדימה. אחד עשה לה 5 נזק. עשה 5 נזק. עוד מסתובב בחור הזה. אוקיי, משום מה אני תקוע על ההד של אבריל ואני לא מבין למה. שיר אומרת לו, אם אתה יכול לתת איזה בעיטה בביצים לרגנר זה יפעל לתועד, על הדרך, אחת מהמולטי-אטאק. אנארמד סטרייקר, אנא כוונה.
אני מניח שהוא יצליח לפגוע ברגלר, וזה לא עושה הרבה נזק. זה שתיעיר אותו. זה רק כי לרגלר יש מלא HP, זה רעיון טוב. אוקיי, אז מה שהוא יעשה זה ככה. הוא ייתן כפה אחת לרגלר. היי, רגלר, למה יש לך כל כך הרבה AC? כפה שנייה לאברוס. לא, לאברוס אין HP. אתה רואה כמה נזק? אתה רואה כמה נזק עשו לך הרגע? ואז... יותר מ-10%. ואז הוא עושה כזה... יש יותר מאיפה זה הגיע. ואז הוא... רגע, אין לו 3 מטחות? מה? יש לו 3 מטחות. 3, כן. רמה 11. אקסטרה אטאק פלוס. איפה זה נמצא? למה יש לי אקזוסטן אחד? נכון, יש 3. אז הוא ייתן עוד שפחה לקוויל. זהו, שאלה אם הוא נסה להעיר את רגנר שוב, או שהוא יתמקד בבחור? נראה לי יותר חשוב להעיר את רגנר, אז... כן, הוא הכהן שלנו אחרי הכל, ויש לבחור בראונד הזה. אני הוריתי על רגנר על פני אברוס, סורי אלון. כן, אוקיי, אז צ'פחה. או, סוף סוף מישהו עבר את האיסטי של רגנר. כן. זה לא האויב, שזה היתרון, שזה לא האויב. וגם הוא לא צ'ארמד יותר? ויש לו עוד פטיש. כן, עוד פטיש אחד. תעיף את הצ'ארמד. שחר, תוריד לנו צריכה את הצ'ארמד כדי לחסוך לערן עבודה. כן, שמה, הרבה יותר מדי דברים נתקעים לי כרגע. אוקיי, שנייה אני אעשה את זה. בוא נראה איך אני עושה את זה. אחלה מכה. אוקיי, אני כן ערן אין רגע. סבבה. ותור הדרקון. זה יהיה מאוד משעשע אם הוא ממשיך לשמור ריכוז, ואז שני האויבים שלנו יאבדו את התור שלהם. כמה הדרקון אינטליגנטי זו השאלה? אם הוא נשלט, הוא לא נראה אינטליגנט. הדרקון יבוא לפה, ירד למטה. לא תירד למטה, הוא תופס את, את הבחור הזה בשיניים ובזהירות מרים אותו חזרה. מה הוא עוד עושה בתורו? הוא יעוף לכאן. כמה תנועה יש לדרקון? הרבה בדרך כלל. כנראה 50-60 זה בסטירופה. הוא ממריא וינוע לכאן. ולאוויר. ולאוויר. אל תשכח להוריד מפוז כשיגיע תורנו. מה להוריד? פוז, המשחק בעצירה. סליחה. כן, גם הוא... אתה רציתי שהוא גלגל. הוא לא. הוא... הוא מנסה לגרד עצמו כלפי מעלה ולא מצליח. עדיין אפשרות לעשות את... לעבוד אחרי לימודיו של סקאר. יש סיכוי. אני נפטר מההוראות כי נראה לי שזה מה שבעיקר מפריע לנו. מה אתם אומרים? להשתמש באקס בקרב הזה? כי יש הרבה אויבים. פשוט רוצה, לא יודע אם להשת... או לשמור את זה ללחש. יוז, כן, תשתמש ב... תעשה נדק, תהיה רציני בקרב הזה.
ושכחתי באמת פרוד משתמש בבונוס אקשן שלו כדי להפעיל את המגן. ממש יש לי זה הקס ולהישאר בחיים אחרי מוות. זה הפיצ'רים היחידים שאני יכול לעשות. עוד אחד מגיע מאחורי... למה אתה נתקע לי? עוד אחד מגיע מאחורי רגנר ומרפיס לו עם החרב הגדולה שלו. אה לא, עדיין יש לי אקס בלד קרס. יופי. רוידים. רק אם תוריד אותו. וואק. יש לו אדמנטייט ארמור, אז הוא לא חוטף נזק הנוסף של הקריטי, אל תשכחו. נכון. אז תחזיר אותך 12. אוקיי. בזמן הקרב, כשרן ישחק את כל התורות שהם לא שלנו, שיר שיודד אתכם, לנסות לחסל את הדרקון, את המנהיג, ואתם תסתדרו פה עם האחרים, כן או לא? כן. דרקון או מנהיג? מי נתרכז קודם? מנהיג. מנהיג. דרקון? נראה לך דרקון יותר טוב? נראה לי מנהיג פשוט יותר מנהיג. קוויל ילדנו לאחור וננסה לעזור. ואיך תהיה. והוא גם יבוא. אנחנו רוצים לעצור את הדרקון או שאנחנו... או שאני הולך לשרוף את החבר'ה המעצבנים. אני אתמודד עם הדרקון. רק תנסה לא לתפוס את הבחורים שחסרי הכרה, כאילו שכאן. נעשה להרביס לסוואד ומחטיא אותו. הוא עושה סקוויזינג, ערן, אל תשכח. למה הוא עושה סקוויזינג? הוא עומד על חבר שלו שיש לו היפנוטיק פאטרן עדיין עליו. אני לא רואה אותם, מה הולך פה? הם נמצאים אחד ישר מאחורי תוואד, אחד ישר מאחורי רגנר. עכשיו הם נמצאים. אז הוא ימשיך אותו לאחור. אוקיי. בייט אנד סוויץ'. או, עכשיו אני רואה את זה. יפה. ו... לא מנהל אין לו תור. בגדול. אוקיי. שור. מרדרייז דם. פיין, איפה... מרדר סקיל. מרדר סקיל. אני מניח שאנחנו נגלה בדיוק איפה הדלת. אחרי שומעים. אוקיי, אני רק אסתכל כאן משהו אחד. דרך אגב, ערן, מה השעה? במשחק? ביום, כן, במשחק. צהריים מאוחרים. צהריים מאוחרים זה טוב, אחרי זה נעשה. אוקיי, תזכיר לי כאן כל פעם שוכח, Spirit Guardians, לא להשתמש בטוקן? בהתחלה, כן. בטמפלייט. רק בפעם הראשונה משתמשים בטוקן. אוקיי, אחלה. אז רואים אחד. פלס מרמה 4. עכשיו אני אבדוק משהו. אם אני כאן אני אתפוס מעט את כולם, ואם אני כאן אני אתפוס לגמרי את כולם. אז זה מה שאני אעשה, אני אזוז לכאן. סבבה. וזה אתה דרק את הטמפלי, זה נראה. רגע, אני זז. זה הוריד חיים ל... לא, זה לא הוריד חיים אוטומטית. יפה. אוקיי, אני זז לכאן. נכון, זה לא הוריד לי חיים. ערן, אם ממש בא לך, הוא יכול להתקחת את הטקס אופורטונטי עליי. הוא עומד כאן, פשוט לא צריך להזיז אותו. סבבה. אוקיי, ואם אני זז לכאן... אתה צריך לעבור... צריך לעבור מסביב. אתה צריך לעשות... כי יש לך אנשים בדרך. אני לא יכול לעבור דרכם? להידחף ולעבור דרכם? זה אוברן. כן, זה אויבים, אתה לא... תשאר איפה שאתה ופשוט... אתה כן תופס את הבחור שמאחורי אבריל, אם זה נראה. אז זה סבבה. אני יכול להגיע לשם אם אני הולך מסביב, אבל... בלי אקשן. ואני אכפת... שחר, שחר, אל תתחיל להיכנס לשם, כי אנחנו רוצים זה. פיין. אל תיכנס לי בכל אזור שאני יכול לעשות. די, להירגע אנשים. הכל טוב. אלון, השתלטת על עצמך? יאללה. אז אני נשאר כאן. צוח את... נשאר כאן, כולם יכולים להירגע. אז כל הרעים שנמצאים בעיגול. כל הרעים שנמצאים בעיגול, כן. אוקיי. ואלה אז... שיכנסו לעיגול. הבעיה הכי גדולה זה שאתה מאיר שניים מהם שהיו עם תנועתי פאטר. זה לא כזה נורא. לא נורא. אוקיי, אז... גם, גם ככה רצינו להרוג אותם. לפחות זה... את השבעה האחרים ערן יכול לעשות במולטי, לתפור את כולם בפעם אחת. On a failed save, on a success, half damage. יפ.
רגע, למה עשית לעצמך נזק? אני... כן, תתעלם. אני בטעות לא... זה מה שמעצבן בממשק הזה, אתה מצביע על מה שאתה רוצה ללחוץ לראות את הגלגולים ובטעות אתה לחוץ על... אתה צריך ללחוץ על הקוביות, לא על התוצאה כדי לראות את הגלגולים. הגלגולים יצאו לך סבבה. כן, סבבה, לא, לא ממש. לא, לא. אבל השניים האחרים יהיו 7 ו-6. כן, אבל אתה יודע. רגע, רגע. אתה וויזדם. שאל. הצליח. הצליח. שאל. מוזר שהם חוטפים 7 מי שהצליחו. הם אמורים לחטוף... אה לא, כן. אמורים לחטוף... רגע, מה ה-DC שלך? אני אגיד לך DC 16. אוקיי, אז הוא גם הצליח והוא הצליח. אוקיי, חצי נגד. שני החברה האלה כבר לא צ'ארמד. נופ. וייקי וייקי, תגזן וייקי. נו? אלון, אתה במיוט. הכל יהיה בסדר. הם בתור שלהם עד כאילו כבר עבר. אוקיי, אני לא מצליח להוריד להם את זה. או, עכשיו אני יכול להוריד להם את זה. כן? תוריד את זה. טוב. זה שנמצא פה. כבר לא פרון. ומה הוא יעשה לכם שממש מגעיל? הוא יוצא לנו לשון, זה לא נחמד. נכון. הוא ימות. כרגע הוא לא עושה כלום. הוא לא עושה כלום, בוא נקווה ש... בוא נראה אם הוא עושה רדי אקשן. וכולם מסתערים על רגנר. עליי? אוהבים אותך. מה, למה עליי? אוף. טוב, אני אמיון ל... אז תוסיף לעצמך 12 HP. אוקיי. ו... קונצנטריישן צ'ק? לא, זה לא מספיק, זה לא עובר את ה-damage threshold. אתה צריך לעשות מינימום של 24 נזק כדי שהוא יצטרך להציל. ההתקפה היחידה. הזוז. דרך אגב, הבחור פה למעלה הוא כבר לא צ'ארם. כן, דברים מתקעים לי פה. סבבה. הוא בדילמה. יזיז אחד מהאחרים ויתקוף. באיזה דילמה הוא נמצא? אני אשתף אותנו, אולי נעזור לו. לא, אני לא חושב שתרצו לעזור לו. הוא יכול ללכת לכאן. לכאן. לא, שייכנס לעיגול. הוא הולך לתקוף את אבריל, זה נראה. לא חייב. פוף. הוא עשה טלפורטציה. אוו, look at this guy. והוא ינסה לדחוף את אבריל לתוך הרפל. לא. בהצלחה עם האתלטיק שלו נגד האתלטיק שלה. 14! אל תיתן לה. אתלטיק, כן. אתה עושה לך יתרון אוטומטי, לפחות אמור. ו... 22! יאללה אלה, תעקפי 22. טוב, פורן. אני חושב שאיך שזה נראה, זה...
הוא רץ ככה מסביב, אנחנו רואים את העיגול של, של הפטישים וכלי העבודה ככה, טילים מסתובבים סביב רגנר, הוא פשוט הולך ככה מסביב ככה, נזהר לא לגעת בזה, עד שאנחנו רואים אותו כזה פוף, והמצלמה חוזר, זזה מהר כדי להסתכל על אבריל, שכזה, אנחנו רואים אותה כזה מוכנה לבוחרת מטרות וכזה, מצליח להזיז אותה. He's the charming one. Yes, he's very charming. עכשיו תפעיל עליו, רגנר, את זה שלא מטיל טמפלייט. האחד בלי הטמפלייט. אוקיי, האחד בלי הטמפלייט, עושה את זה עכשיו, ספלס. איזה לרמה באמת בכלל הטלת את זה? רמה 4, זה היחיד שנשאר לי. כאילו, אחד מהרמות הכי גבוהות. עונה, אתה השתמשת בכל הלחש. זה לא הזה עם הטמפלייט, זה לא הזה עם הטמפלייט, זאת אומרת, זה הזה עם הטמפלייט, תעשה את זה בלי הטמפלייט. אתה מדבר עם האחד שיש לו בתור נשק? רגע, וצריך שזה יהיה 4-8. כן, והוא גם שכח לסמן מטרה כי הוא היה חייב ללכת לעשות משהו נהיה. כן, כן, אני שנייה חוזר, תזרקו אתם אם חסר משהו. רגע. אתה כן, אתה יודע מי שעושים דברים כאלה. אתה מבין מה זה? הכהן שוכח שהוא צריך להיות בתורות של כל האויבים כי הלחש שלו רלוונטי לזה. פיין. זכרת לכוון את זה ל-4-8? כן, כמעט זה ל-4-8. סבבה, אז הנה, חטף נזק. הוא חטף הרבה נזק. הוא ישרוד. מה, הוא רק עומד ליד וואד? כן. להם אין טאג טקטיקס, אז אנחנו סבבה. אברוס. אנחנו רוצים להיפטר מכמה שיותר, נכון? יש לך לייטנינג בולט? לא. יש לו פיירבול. כן, אבל לייטנינג בולט יכול לפגוע בצורה נוחה יותר בהרבה. לא נורא. לא נורא, אני פשוט מתלבט איפה לשים את הפיירבול, זה 5 או 5, השאלה איזה 5. מה שבא לך. אתה רוצה את ההצעה שלי? רגע שנייה. אני חושב שהייתי אולי מניח אותו פה. או פה, כאילו הייתי מניח אותו. ככה, אתה רואה את העיגול הוורוד? איזה עיגול ורוד, רגע. הוא לא רואה את הטמפליט ששמתי, ערן? אני רואה, זה איפה ש... כן, אני רואה. אם כבר הייתי שם אותו שם. למה עכשיו איפה הטמפלייט שלי? קדם. אני לא יודע, אבל זה מסמן את כולנו בתור מטרות עכשיו. כן, אני רואה את כולם. אתה יכול להזיז רגע את הטמפלייט? כאילו. כן, אני אזיז את שלי. לא, נראה את זה רגע. איפה הטמפלייט שלי? הטמפלייט שלי נעלם. אני רואה את כולם. אני לא רוצה לסמן את כולם. משום מה זה כאילו פשוט... ערן, אתה יכול להזיז את הטמפלייט שלו לאיפה שאני שמתי כי הוא לא מצליח? אני לא רואה אותו, אני רואה את המטרות שמסמן. אז תשים את זה מחדש. כן, שמתי. נראה נפלא. כן. שור. וואו, כולם חוץ מאחד הצליחו. אוברקיל. כולם חוץ מאחד נכשלו. כן, כאילו, אבל אני לא חושב שהאלה ששרדו ישרדו את הספיריט גרדיאן. יש סיכוי שלא. 28, 28 זה... ל-10D6 זה היום ונורא. כן. כן, אז זה מתפוצץ מאחוריהם, אתם רואים ככה, חלק נשפח על הקיר, חלק משפץ על הקיר, חלק אחד נופל על רגנר, וחרוך, וכולם ככה מעלים עשן, ואתם רואים אותם מתחילים להיכנס לפאניקה. שיר אומרת להם, זה מאוד לא יפה איך רצה, איך ביטלתם את הפתרון הדיפלומטי למעבר שלנו בקומה שלכם. ואברוס מתחיל לרקוד. עכשיו הוא צריך לרקוד ריקודי מסיבות בגלל המקום שאנחנו נמצאים בו עם האורות המשתנים. הוא עושה זה... כן, דיסקו. אתה רואה אותו כזה יותר כזה דיסקו. דיסקו. כמו שזה נקרא בשדופן. הוא עושה דיסקו כדורים עכשיו. דיסקו כדורים בוער. כן. אוקיי. בשדופן יש איזה שם. כן.
שיר צועקת להם עם טונקס. עדיין אפשר לחזור לפתרון הדיפלומטי של מקודם, פשוט עוברת לכאן, לוקחת מהגב של אבריל את המטטה שלה, פשוט שולפת לה את זה מהגב ומתיישבת. אוקיי. כן. ויש לה עוד 45 אמור לי, כאילו כן, עד שכתוב 50. לשם או לשם את ה-50? פשוט בוא נלך לכאן. לא, זה סכנה של סלאפ. לא, לכאן, לכאן. כן. אבל אתה צריך לעלות 10 פיט למעלה כדי לעבור מעליהם. אז לכאן. בצד, אוקיי. כן. עכשיו, אני גם ככה הייתי בטווח לזה מקודם, אבל אני בטוח שאני בטווח לזה עכשיו, כן. אמרתם בחור, לא דרקון, נכון? כן, נראה לי, לא. בחור פשוט ייפול יותר מהר. סבבה. נראה לי, כמו שהדרקון ייתן לו קאבר. הדרקון לא נותן לו קאבר. לא נותן לו קאבר. אז שיר אומרת, אתה עדיין מוזמן להשתמש בפתרון. למה הטאק רול? לא משנה. יש עליו הקס. השיר עכשיו יש לה ספייל פוינט יחיד שהיא יכולה לעשות איתו כלום. איפה המתקפה הספציפית שהגדרתי להקס? וכן, ושיר תכוון על מר מנהיג ו... פצ'ומפ. 10 פיט לאחור, האמת הטיל עוד דקסטריטי סייב לראות אם הוא נופל מהמאונט. כן. בכלל, אם הוא נדחף לאחור. יופי! והיא ממשיך, והיא יורה עליו את האחרים, כאילו. עכשיו הוא פרון, אז עכשיו יש לך חיסרון, נכון? לא, אחי שהוא לא פרון, הוא מצליח להחזיק מעמד. אה, נכון, הוא הצליח, זה 10, הצלחה, יפה. השני מפספס אותו, והשלישי מפספס. טוב, לפחות הפגיעה הראשונה הייתה סבירה. כן. אני אקח 32 נזק. בוא נראה אם הוא עכשיו מסכים להצעה של שיר לחזור לפתרון הדיפלומטי. כי היא כן הציעה את זה בקול אליו. אומרת, תדבר ברגע שתרצה הפסקת אש. אבריל. אוקיי, אז אני יכולה לתפוס את שני החבר'ה לידי ולהסתובב ולזרוק אותם? תעשי זה ככה. תגיד לי איזה את רוצה? אוקיי. את קונדנסנדינג ואת אפמוסט. רגע, בוא נעשה את קונדנסנדינג קודם. תטילי אתלטיקס. ברן, אם זה רלוונטי זה הקס בשביל סטרנגף על הבחור. אוקיי, אז אני אתן לו דק סייב אחד. אני רק רוצה להגיד, אתה חושב באמצע. שאלת המזל מאשרת את המהלך הזה. כן, אני חושב. אלה פשוט מגלגלת. כל מה שקשור מאלה פה זה 20 טבעי. אז את פשוט... אני לא יודע לך שלפת חרב עדיין, אבל כזה... בלי יותר מדי מאמץ, זורקת את היצור הזה מעבר לסף, והוא נופל תוך הערפל ונעלם, אם הוא רק יסכים לזוז. בלי חרב, with my bare hands. ותעשי זה שוב. שיר שואלת בקול, אם זה יותר מדי נורא ליפול למטה, תגידו לנו. כן, אתם שומעים כזה, אתם שומעים אותו ממש, וזהו. אין בום. וכשאת, את נמצא לתפוס את השני, והוא כזה שם את היד שלו עם החרב, שובר לך את האחיזה לתוך כדי. הם לא מדברים על אם זה משהו היום ונורא שקרה שהוא נפל, לא מגיבים בצורה או בצורה של הוא בסדר, איך הם מגיבים? אפשר לראות? הם מסתכלים על זה כ... אתם כן, גל אינסייט, אבל בחיסרון. אינסייט בחיסרון. These guys are weird. זה קונטרול אם אני זוכר נכון, אז אינסייט... נראה שמבחינתם הם איבדו... הם איבדו עוד מישהו בכלכלת קרב, אבל לא נראה שהם
שזה נורא משפיע עליהם. אז שיר אומרת, ברור, קשר פאטי אבריל, זה נראה לי סבבה לזרוק אותם, זה לא אכזרי מדי איך שהם מגיבים. רגנר רוצה לעשות ספיריט גארדיאנס? נכון, הם חוץ... שאומר ספיריט גארדיאנס? כן, אתה אמרת ספיריט גארדיאנס. לגנטיקאי הקטן במיוחד. תסמן את הקטן. סמן את הקטן במיוחד. שכחתי לסמן אותו. וזה אמור להיות 5-8, לא? זה לא... לא, זה 4. 4-8 מרמה 4. כן. אוקיי, אז פשוט תוריד לו את זה, כי... זרוק לו הצלה. צריך הצלה. תתרגט אותו, ותעשה את זה שוב. אוקיי. זה רן, אתה נלחם פה בקיר בלתי נראה. אין בעיות. מה? אז... Continuous Spirit Guardians. אלה גלגול טוב. עשית לו לא נכון. מה? תחזיר לו את החיים, תסמן את הנכון. מי זה הנכון? אז זה שיש לו עיגול כחול מתחתיו. אוקיי, אוקיי, אוקיי. ספיריט גארדיאנס. תודה, מת. כן. רגע, לא, זה סימן את הגופה? מה? לא, זה בסדר. סבבה. כן, עדיין רואה את הטוקן של הבחור. לא, אני לא רואה אותו, נפח לדם. זה גם לא. וסוואד יתרכז. קודם סם יזוז לכאן, ואז יעשה... One smash, two smash, three smash. נה, עשיתי F5, איפה מי? טוואד. אני לא רואה את המתקפות שלו. ערן. הוא פגע אחד וחטיא שניים. אוקיי. תוודא שזה לא מוסתר בפעם הבאה. זה פתוח, אני לא יודע למה אתם לא רואים את זה. אוקיי. הדרקון. הוא לוקח את הבית של שיר? רגע... דרקון יכול לעוף עד לכאן. רגע, זה לא שם לי קונסנטריישן. יוסיף לעצמי. אקסבלייד זה לא קונסנטריישן? לא, זה היה אקס. לא, אקס קונסנטריישן. כי... היא בטווח של אקס, לא בטווח של אקסבלייד קרס. כשהיא תתקרב תור הבא, או אם הוא יתקרב אליה, היא תשים אקסבלייד קרס. סליחה שבאת לבקר. והוא, זה שעליו צועק על כולם לסגת אל השער, והוא נותן עוד בעיטה קטנה בדרקון שפוער את הפה על שיר ועושה את זה. איזה סייב לרדיאנט, ערן, תודה! קונסטיטושן? אתה יכול לחטוף רבע נזק! אני אחטוף חצי נזק! רגע, ריכוז, אני צריך גם קונסטיטושן. סייב. קונסטיטושן. הצלחתי לפחות בריכוז. ושיר צריכה לחטוף חצי נזק, זה הוריד לה את המלא במי? כמה זה הוריד לה? 18? אוקיי, סבבה. הגיוני. וזהו. ייי, סוף סוף okay, קיבלתי משהו שנוח לי. הוא תקוע למטה, אז אנחנו צריכים לראות מה הוא עושה. אז תורמי, זה לא מראה לי תורמי, פתאום. זה. עכשיו זה מראה לי. כן, הוא עדיין תקוע למטה, הוא לא מצליח לטפס את עצמו לחזרה. איזה יופי. תן לי ספיריט גארדיאנס. זה בחור שמסומן בכחול שחר. אתה על מיוט דרך אגב אם אמרת משהו. הוא יעשה דיסנגייג' וירוץ לכאן. כן? כן, ירוץ לכאן? כן, הוא במקום נכון. נקראים לתת, רגע, חצי מובמנט, הוא לא חצי מובמנט. לא, זה חצי מובמנט כל עוד הוא בתוך האזור של הספיריט גארדיאן. אם יש בפחות חצי מובמנט. לא, העניין הוא כשאתה תמיד מתייחס למהירות שלך, לכמה עוד אתה יכול לעשות. אם הוא כאן יש לך 50 תנועה ו-20 תעופה ו-20 הליכה, נעת 20, אתה לא יכול ללכת יותר, אתה יכול רק לעוף יותר. אז אם היה לו 15,
עונה 20, עונה 10 יצא מהאזור. בואו לא נסתבך יותר מדי, הוא זז קצת פחות כי הוא התחיל בתוך הספיר גרדיאנס. מגיע לי attack of opportunity עליו, נכון? דיסינגייג'. אתה צריך סנטינל בשביל זה. אה, אוקיי, הוא עשה דיסינגייג', נכון. וקווי, לי נסה לעזור. ויפגע. או, נייס. גרייט שוט, קוויל. I'm helping. רגנר. כן. רגנר התקרב למי שברח. רגע, תשאיר את הבחור מימין. רגע. דרך אגב, לי נעלם האזור של הספיריטואל גרדיאן. הנה, אנחנו סומכים על טוואט שיצליח להוריד מישהו לבד. ככה אני תופס את כולם, אז זה מובמנט ו... לץ... תולים? דד. דד. אני ממליץ לך לעשות את הטול דד בהתחלה הפעם הבאה. הוא רץ רץ ואז כשהוא ככה קורס כזה ואתם רואים, הוא נופל לצד אחד. זה, בכל מקרה רציתי לזוז לכאן. סבבה. מה זה, דסלר לא מוכן להקשיב להצעות של שיר להיכנע. היום ונורא. אויבים טיפשים. אוקיי. האמת, שיר תשאל את הדרקון, האם אתה כאן בניגוד לרצונך? כי אני מניחה, כי יודעת שדרקונים יכולים לדבר עם טונגס. דרקון, האם אתה כאן בניגוד לרצונך? הוא ספציפית לזרוק דול דדד? לא, הוא אומר לזרוק ספירט גרדיאנס? הוא אומר לא, לפי פקודות של אמא. והבחור שעל זה שיר מספרת לכם, האמא של הדרקון פה ואמרה לו להיות עם הבחור כנראה פה. אוקיי, למען האמת הוא פשוט... אני גם מבין דרקונית. הוא פשוט... אוף, נעלם. לא למקום שרואים? הוא... איך זה נראה? כן. למעט זה לא נראה, כי הוא מטיל את זה אינט. אז אתם רואים פשוט, הוא כנראה צובר קצת אנרגיה, ועושה כזה... ושניהם פשוט כמו הדיסקאברי, כזה... מסתובבים out of existence. גם הדרקון. כן. זה נראה כמו משהו ששיר תוכל לזהות? גלגל לי ארקנה. משהו שאברוס גם יכול לזהות? אברוס יכול לראות את זה? מרוכז מספיק? פה אני רואה אותו כאילו. אז... לא, אני... נדבר איתם. מי שסתם. לא, הוא לא מזהה את זה. אנחנו אוספים מישהו תל אביב, עושים את פרסל. שנייה, אני אשתיק את עצמי. Whatever it was too powerful! סורי, יש ירי בתל אביב פשוט. יש ירי בתל אביב? בדיזינגוף, כן. איזה פוי. והייתי צריך בדרך היום לאסוף חבר מתל אביב, כש... אז... מקווה שהוא בסדר. כן. שיר לא יודעת. לא, לא יודעת מה זה. שיר לא אין לו מושג. זה... תעשה עליו ספירט גרדיאנס. עליו. מי זה עליו? עשיתי על זה שבכחול. מה? למה יש שם שניים? אתה יודע? אז תעיף את זה, תוריד את זה לו. ולמעט כן, הוא פשוט ינסה לבוא אליך כי אתה מקור כל הצרות בעולם. אני? מה פתאום? אני סתם עומד כאן, אני לא עושה כלום. שוב. טוב. לא, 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 לא. לא, לא. הוא יזוז לכאן. Attack of opportunity? למה? אה, לא.
זה מישהו אחר. תשכח מזה. הוא ינסה לברוח. אמרתי, הוא ינסה לברוח. הם כולם חטפו ספירט גארדיאנס? זה לא, אתה צריך לעשות את זה לב. כבר אין לי את ההגבלת זמן לסיים בעקבות משהו שקרה בתל אביב. אוקיי. אהה. אוי. מסתבר שהוא לא... אוקיי, אתה לא יוצא היום. הבנתי. תפעיל ספירט גארדיאנס על סקנטי. הבדיחה היא שזה כאילו, וואו, סמסנו, נורא רוצים לראות אותנו משחקים. כן, מאוד רוצים. איפה אתה מביא את המספרים האלו? הוא מגלגל מאוד גבוה, זה שחר. לא שמת לב שכל המשחק הוא מגלגל כאילו מטיל את זה מרמה 8. אוקיי, תפעיל גם עליו. אוקיי. ולא, אני מגלגל די נמוך, המשחק הזה. כאילו, אתה ראית, אני נכשלתי בהצלת וויזדום, אוקיי? יצא לי אחד טבעי בהצלת וויזדום. אז הוא גם ינסה להסתלק. ודורס. אוקיי, אברוס יטיל שדו בלייד. וילך... אתה בטוח שנגד אויבים ברוכים אתה רוצה להשתמש בלחש? זה לחש רמה 2, אני לא במה. איך אנחנו הולכים לנוח? סבבה. יש, עכשיו אנחנו קרים מיטות צנוחות לנוח בהן. חברים, תפסיקו לפחד להשתמש בלחשים. זה המשחק. שחר, הסיבה שהבחור פה חי זה כי לא היה לי לחשים להרוג אותו בתואר הראשון שראיתי אותו. אלם, you don't take your spells to the grave with you, you cheap. No. Bastard. No. מה זה היה? מה עשית? Hello? פחות ילדים יותר אישה, אבל זה מה יש. אוקיי, מה אברוס עשה שפספסתי? אברוס נקר מישהו, פעמיים. סתם. אברוס הרג את הבחור הזה, הוא יצא לו... 29 את הבחור הזה. לא ראינו אם זה סופר אפקטיב או נוט סופר אפקטיב. It was somewhat effective. Somewhat effective, לא fully effective. אוקיי. למדנו משהו. עשית שתי מכות? כנראה הייתי אחת. הוא עשה שתיים. עשיתי שתיים. אחת 24, אחת 22. שתיים כתוב שפגע. אז תור שיר. סבבה. בדיוק רואה שהמשחק נעצר ואז... רגע, איפה ערן? שיר נעה לפה. נראות עם הזווית הזו ראה את הבחור. רואה מפה. הוא לא... לא, היא לא רואה. שיר יכולה להיות בטוחה שזה לא היה... אברוס יכול להיות בטוח שזה לא היה אינביזיביליטי. לא, אבל שיר חושב שזה היה משהו כמו מיסטי סטפ או משהו. אז היא מחפשת לזוויות שהוא ראה שזה פה, ובגדול לפה, שהיא לא רואה אותו שם. אלא אם כן הטוקן שלו שוב עושה הוטו הייד. לא. היא לא אמורה לראות אותו. יופי. ושיר פשוט אומרת להם בטלפתי, תביאו לאחד מהם לברוח כדי שנראה איפה השער שלהם. אוקיי. ושיר, כן, למה לא? שיר, תעוף לפה. אז הוא כבר מת? יש פה ליד רגנר אחד בחיים. כן, אז הוא זה. ושיר, כן, למה לא? תראה עליו. שם טוב, יש את הבחור הקטן למטה. כאילו, למעלה. שעומד פה ורוצה ש... כן, עליו, עליו. כן. מובי, אני אפס. אין לריץ' בלאסט. זה פורס מובמנט למסכים. כן, נכון. אני חושב שאין לו בין משהו לעשות נגד זה, הוא פשוט מתנתק ונופל. כן, וזה אני חושב עדיין חי או מת, זה שמול הרגל, אברוס. בקושי חי. יופי. סורי שאני מלכלכת אותך, אברוס. כי זה פורס מובמנט. כן. על השלישי היא לא רוצה לפגוע באחרון, כי היא רוצה שהוא יצליח לברוח. אז היא פשוט לא פוגעת בשום דבר. אין טרם.
אמרנו שומרים את זה שליד רגנר. שיוכל... כן, אני לא רואה מישהו אחר שיכול לברוח. אם את רואה מישהו אחר, אז בחירה שלה. אני לא רואה אף אחד אחר, כאילו מבחינתי אני... את עושה דודג'. כן, שיר אומרת לו, אנחנו מביאים לך לברוח, אנחנו לא אכזרים. היא עושה דודג'. על אחת. שיר משקרת שהיא אומרת שהם לא אכזרים, אבל אני לא חושב שאכפת לו אם היא משקרת או לא. אז בתגובה לזה, ספואד ישאל אתכם בקשר הטלפתי, באמת אכפת לו לברוח, לא לתפוס אותו? אני לא חושבת שנצליח לחקור אותם, ואני חושבת שעדיף לראות לאיפה הוא בורח. אז סוואד יבוא לפה, רק בשביל הקטע ויעמיד פנים שהוא מנסה להרביץ לו, לא הצלחה. כזה יכולת משחק, סוואד. וזהו. או, רגע, זו הייתה יכולת משחק? כן. עושה את זה ממש טוב. זה היה בטלפתי, אחלה יכולת משחק. קבל גם בקשר הטלפתי. כן, אז הוא גם יעשה כזה... לא, הוא לא יברח מאיתנו, וכזה... והכדור... יראה כדור אש קטן... very wide. יו... עכשיו השאלה היא... עכשיו השאלה היא... האם רגנר is dropping... Spirit Guardians? לא, נראה לי שהוא ישרוד Spirit Guardians, בחירה של שחר אבל... האם שחר יגלגל נזק גבוה בצורה לא הגיונית? כן או לא? לא, אני לא עושה דרופ ללחש הזה, ואני אעשה כאילו אני מנסה לתקוף אותו עם הפטיש ו... וסווינג ווייד. אבל אם אני אפסיק את הספירט גארדיאנס, אז הוא יודע שמשהו לא בסדר. עוד שנגמר הזמן, תלוי כמה הוא מכיר את הלחש. אני לא יודע, but anyway, הוא מקבל... זה בתור שלו, אז אני... כן. ועכשיו הוא מקבל את זה. הוא מקבל, רגע, זה בתור שלו. שרד זה. מזל שהוא שרד. רק רגע. כן, אז הוא... תורו, תעשה לו את הספיר גארדיאנס. לא, הוא עשה לו. הוא עשה לו. הוא עשה נזק, לא ראית? אוקיי, אז הוא ינוע בדיסנגייג' כמה שיכול לכאן. טוב. רגע, זה עדיין בטווח שלך, רגנר? נראה לי שכן. כן. לא, רגע, זה הטווח 15 פיט של ספיריט גארדיאן או של 10? כן, 15. אוקיי. טוב, אברוס יבוא לפה. אפשר לשחרר את הפוז? אין פוז. אוקיי, עכשיו יש. אברוס יבוא לפה וכאילו ננסה לדחוף אותו מן הצוק, אבל הוא בעצם ידחוף אותו קדימה. כיוון שיר. גלגל אתלטיקס. קדימה, אלון. נו. אתלטי. קדימה, אירן. אני חושב שאתה בקושי נותן לו תנופה. רגע, אז גלגל... אני רק רוצה להזיז אותו 5 פיט, אני רק רוצה להזיז אותו 5 פיט. זה שב עתק, גלגל לו את ההצלה שלו. אני יודע, אבל בגלל הנסיבות אני לא מגלגל אותה... אתה יכול לגלגל לו עוד אחד, יש לך מולטי עתק. נכון. 17. אז אתה כן, אתה נותן לו ככה דחיפה קדימה. הוא הצליח לצאת מהמכה שעשיתי לו. טוב, אני אנסה רגע משהו אחר, אולי זה יעבוד. ואני אנסה ללמוד לא לשים דברים מורכבים על מפות מורכבות בכל מקרה. אוקיי. אוקיי, אז הוא זז. עברו סיים? כן. אני לא רואה את הספירט גארדיאן שלי, לא שזה משנה, כי אני... כן, גם לי הוא נעלם. שיר שואלת אותו מעליו. האם אתה מוכן להסכים להפסקת אש בתמורה לכך שתשכנע אותם לדבר איתנו במקום לתקוף אותנו בפעם הבאה שניפגש? אתה רוצה שניגן שכנוע או משהו? כן. שיר תמיר את הספל פוינט האחרון שלה לסורסרי פוינט,
כדי שאם היא תיקשה לי תוכל להשתמש במג'יקל גארדיאנס, מג'יקל גיידנס על זה. אוקיי. האם היא צריכה להשתמש במג'יקל גיידנס על זה? לא. יופי. תחזור שוב על מה שאמרת? האם אתה מוכן להפסקת אש בתמורה לכך שתשכנע את האנשים שלכם לפעול איתנו בצורה דיפלומטית במקום לתקוף אותנו ישר כשתראו אותנו בפעם הבאה? אני חושב שכל מה שאגיד זה בסלר אמר לא, אז לא. פיר תבין לי לא, פשוט בוא תעשה רדי, אז האם זה עלה לי אקשן? כן, אז היא לא יכולה לעשות רדי אקשן לתנועה. טוב, שיר אומר את הקשר לפת, תגידו לי אם הוא עובר דרך הדלת, אני אף על הכיוון השני. אתה מוזמן לתת את הטאקוף הפרטונטי אם אתה רוצה. לא. יופי. אנטר. אני לא רואה את המ... את לא רואה מה? רגע, אני מרענן. כאילו הפאנל מלא ולא חזור. צריך... תגידי שאת מזהיית את משהו. תראות לי שהוא נשאר בזה שלנו. אוקיי, אני מעמידה פנים שיש מישהו תלוי מהצוק ואני מפילה אותו. את יכולה גם להתחיל להתקדם לכיוונו, אפילו לעשות רדי אקשן כדי לעקוב אחריו אחרי שהוא זז. אוקיי, זה מה שאני אעשה. אוקיי, סוואד יחכה ל... אז איזו אותה קצת לכיוונו, ערן, כי היא מתקרבת ואז היא עושה רדי אקשן אז. סוואד will follow your lead, קבל גם ינסה לעקוב. ורגנר. אני אתקרב לכאן ורדי אקשן לדש אחריו. אתה הסתיר את גרדיאן. לא, אני לא. אתה לא, יופי. כן, רדי אקשן. אבל! אז אם ביטלת, הוא יכול לנוע את כל התנועה שלו והוא גם לא לוקח את הקופוטנטי, אז הוא רץ לכאן. אמרתי, הוא רץ לכאן. זה יופי שהוא מראה לנו איפה הפורטל הסודי שלהם עכשיו. ויאללה, אבריל, תעשי את הרדי אקשן שלך כדי להתקרב. כיבת את אחריו, פשוט עדיין לא ניתן לי העמוד. אז רן, תוכל לזה את ה-30 פיט לכיוונו? 30 פיט לכיוונו. זה 30 פיט התנועה שלך, נכון? 35 פיט. רגע. אוקיי. אברוס. אברוס. יזוז לפה, ואז לפה, ואז יעשה, אני אעשה רדי אקשן. לרוץ אחריו. אז עסק נבל! אוקיי, נראה לי שבקצב הזה אני פשוט אשאל מה אתם עושים. עוקבים אחריו. רוצים לראות לאיפה הוא נכנס, איפה הפורטל שלהם. כן, אז הוא ינוע לכאן, מה אתם עושים? נעים אחריו. אחריו. שיר, כן, שיר תנוע גם על המטטה של אבריל. כמה טאנגס מחזיק? שעה. שעה. אוקיי. ויש לה עוד 15 לשיר, שזה לכאן. יופי. אז הוא ירוץ לפה. אבריל, טוד. כן, כי אבריל עדיין מחכה שיתאין לה. ניסית לסגור ולפתוח את הדפדפן מחדש שלה? לא, ניסיתי לחזור לעמוד של ההתחברות. למה הדמות שלך בדיוק על הדמות שלי? היא 5 פיט מעליו. כן, אבל אני לא יכול להזיז אותו עכשיו. סליחה, לא ידעתי שזה... באמת, זה לא אמור להפריע. זה לא אמור להפריע באמת. זה כן, זה סימן לי אותה כל פעם, ואני לא מצליח לסמן את הדמות שלי.
מוזר. אתה מוזר. לא משנה. ותנוע, תודה. יופי. קדימה. פשוט שואלת, אתה בטוח שלא פשוט רוצה לומר לנו איפה הדרך למטה וזהו? ואז אני צריך אפילו להילחם בך או בכל המוצב שלכם? הורדנו כבר מוצב אחר שהחליט להילחם בנו במקום לספר לנו. איפה הוא ברח? הוא לפה, לפה. אתה רוצה שנשש באקשן בשביל שכנוע לזה? אני אעשה את זה. לא, כבר עשית את זה. אוקיי. נכנס לשם למסדרון. The suspect is on the move, I repeat, the suspect is on the move, go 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 go. רק אל תשכחו שאם אנחנו רואים משהו היום ונורא ומסוכן זה אומר לברוח, כן? כי אין לנו הרבה חיים ולחשים. תראו, יש כאן לוחם גריל. כן, אתם רואים, אתם רואים עוד כזה. ו... שיר אומרת לכם טלפטית, הם קראו לזה מדגרה, נראה לכם גושי הקריסטלים העגולים האלה זה ביצים של משהו? שיר יכולה להבין ש... שהבחור הזה פה צועק על החברים שלו רודפים אחריי! ו... regroup at the exit. והוא ינוע לכאן, אז חבר שלו ינוע לפה, ועוד, ועוד חבר של אדון שוקו נע לכאן. אדון שוקו, זה נראה כאילו הם מתפזרים כדי לבלבל אותנו, ערן? לא, נראה כאילו הם הולכים לאותו מקום. אני ראיתי רק את זה זז, לא ראיתי אף אחד אחר זז. יש כאן הרבה שזזים, יש כאן את זה. אוקיי, עכשיו הוא זז לי, זה פשוט לא זז לי מקודם על המסך. תראו, יש כאן משהו. אנחנו מניחים שאבריל, טוואד וקבל איתנו. כן, פשוט זזת בסוף. סבבה. אבריל? אז זוז. אני פה? והוא פותח טלט. טלט? טלט. לאן הדלת מובילה? We need to know. שיר אומר, דרך אגב, נראה כאילו יש שם קריסטל גולום נוסף. כן, ושני האלה נכנסים לפה. כן, יש פה עוד קריסטל גולום, אנחנו פה... כן, מעבר לדלת יש קריסטל גולם נוסף. כן, אנחנו לא יכולים לעקוב אחריהם. טוב, יאללה, בואו נחזור לחדר של המיטות, חברים. ערן, יש כאן משהו? כי אני רואה שהקיר הזה זוהר בכחול, או שאין כאן משהו. כן. מה שאתם רואים שם, מישהו תוכל לסגור את דלת? שור. כן. אז דבר ראשון, שיר שמעת מלמולים מעבר גלגל פרספשן. גלגל פרספשן לשיר. בוא נקווה שהבונוס שיש לו מוויזדם שווה את זה. אני אף פעם לא מוצא פרספשן, כל הדברים האחרים בפי אני מוצא. אפשר לגלגל גם? אני לא מבין את השפה. כן. אז היא שומעת מבפנים מלמולים של הם הפסיקו, הם נכנעו, הם מבינים שלא יכולים להכניע אותנו. הם בטוחים שהם הצליחו לברוח, חברים, זה פעל. לפחות עכשיו יש לנו כיוון כללי לאיפה אנחנו רוצים להגיע. הם אומרים ששם זו יציאה. הקיר הצפוני של החדר הזה זורח בסגול, ואפילו אתם שומעים הימהום חלוש מגיע משם. אפשר להצמיד את האוזן לקיר? כן. What do I hear? הקיר עצמו כאילו רוטט לך מתחת, מתחת ליד, מתחת לאוזן גם. קוסמים וגמדים, מה זה? שיר פשוט שואלת את כולם בקשר הטלפטית. קוסמים וגמדים. מה זה? כן. ברגע... זה כל הקבוצה בצורה משעשעת, קוסמים וגמדים. אוקיי, תן לי, אני בא אחריכם. identify
אוקיי, אני באמת אשתמש, ערן, בכל היכולות שלי בתור גמד. גם קיר, גם אבן, גם ארכיאולוג, גם אידנטיפיי, כל מה שאתה רוצה וגם מה שאתה לא רוצה. מג'יק, דיטקט מג'יק קודם, בוא נראה מה זה. דיטקט מג'יק מראה לך דיווניישן. וברגע שאתה מזכיר דיווניישן, אז קביל, אתה רק מסתכל על זה, לא, לא יכול להיות. אני אגיד לך טוב מאוד מה יכול ולא יכול להיות, ואני אתן לה אידנטיפיי. רגע, לא, אין לנו 10 דקות עכשיו. מה קביל אומר? לא, אתה מרוצה להטיל את זה, תשתמש בספיילסלוט רמה אחת. ביי. לא, זה בין לוקח זמן, זה דקה. לא, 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 זה לא דקה, זה 6 שניות, לא? אידנטיפיי. כן, לא, זה דקה. זה דקה? די בטוח זה 6 שניות. אני מסתכל. זה דקה. זה דקה, אז כן, מה קביל אומר, בבקשה? לפני אידנטיפיי. המחשבה הראשונה שלי זה שזה קיר שאיתו אפשר לעשות סקריינג? קריינג וול. אבל אני לא נתקלתי בדבר כזה מעולם. That's just the sense I'm getting. אוקיי. אתה נלך לחדר לנוח? כן, בוא נלך, אני צריכה לישון ללילה. אתם לא רוצים דקה שאני אתחיל לאידנטיפיי? יש רובוט, יש רובוט שעומד מחוץ לקיר פה, ואנחנו לא עם נחשים להתחיל להתמודד עם זה. אני לא רוצה לכם בעוד קריסטל גולם עכשיו. דקה! אתה רוצה שאני ואברי נלך ותואד נלך ללחם בקריסטל גולם בזמן שאתם בדקה חוקרים את זה? זה בסך הכל דקה, זה לא אמור להימשך הרבה זמן. הם גם לא מגיעים אלינו כרגע, אני מניח שאם תיתנו לי שנייה דקה לעשות את זה, הכל יעבור בסדר. שוב, בוא נראה. טוב, אז אני מטיל אידנטיפיי בתור קסם, אז זה אמור לקחת דקה. כן, אז שיר תעוף, בוא נראה, היא תעוף לכאן כדי לשמור עין. אני מניח שהבחור פה לא נמצא כאן, ערן? איפה? איזה? גניקה היא שפה בחדר. איפה אתה רואה? ליד הבור עם הערפל בחדר. כן, חשבתי שעזזתי אותו פה. סבבה. השיר פשוט מרחף על הפו, שומרת עין, לראות אם מישהו מגיע. מה שרגנר מבין מהדבר הזה, זה שאם הוא יכול, אם הוא נניח על זה את היד והתרכז לדקה, הוא יכול להטיל סקריינג, אבל מאוד מאוד ספציפי. ספציפי למה? ככה. זה משהו כאילו על מישהו? זה משהו לאזור ממוקד, זה כמו אתה מכיר את זה שלשומרים בבתי כלא יש חדר שהם יושבים מלא מסכים שהם רואים דרכם? ככה. אוקיי. טוב, בסדר, אני רגנר משתף אתכם. אז שנלך למקום לעשות לונג רס? לא, אני רוצה לראות מה רואים שם, ואני בינתיים עדיין מבינה את השפה שלהם. אז שיר הולכת לנסות להפעיל את זה על פי ההוראות של רגנר. אוקיי, שור. כי עכשיו עם טונקס עליה עדיין, אז זה יכול להיות יעיל. אני כל כך אוהב את טונקס, באמת כזה. כן, זה לחש נפלא. איזה מפקד מטומטם יש להם? זה כאילו זה חוזר על עצמו, היה עם ההופ גובלינים, עכשיו עם גנטיקאים. תראה, אם אתה עובר באזור קדוש לאנשים, אתם מאוד אוהבים את זה. הרגע שמתי לב שקראתי שגנטיקאים, זה נשמע, זה מתאים, אבל זה משעשע. אז שיר מנסה להפעיל את הקיר הזה. כן, על פי ההוראות של רגנר. אז שיר נוגעת בקיר ומתרכזת, נשמע כאילו ההמהום שלו מתחזק ואולי אפילו רגנר יכול לראות את היד של שיר ממש ככה רוטטת על הקיר ואז יש הבזה קטן והקיר משתנה, הוא כבר לא גוש של כבישים, הוא מין חלון אל מקום אחר. זה עדיין מוצק. כולם רואים את זה? כן, כולם רואים את זה. זה עדיין מוצק. אפשר לראות ככה את שיר מניחה את זה, את היד, כאילו זה חלון באמת. אבל מה שאתם רואים זה יצור כלשהו, גבוה וצנום, עם ראש עם ראש מגולח לגמרי, בלי שיער, מאוד ורוד, גוחן מעל מה שנראה כמו
קונחייה גדולה או איזשהו ארמדילו גדול, ו ואני רואה שהוא ככה מסתכל על משהו שם, קשה קצת לראות מעבר לטווח של הסקריינג, אבל זה נראה כמעט כמו כמו סרקופג, רק עשוי כמו ארמדילו. ו ואז אותו, הוא מסתכל למעלה על משהו שנמצא מעבר לטווח של הסקריינג, ואז הוא כזה מסתכל קצת, ככה מסיט את הראש לאחור, ואז הוא מסתכל ישירות אליכם, ואתם רואים... אתה שומע אותי? שיר צועק, קוראת לו כשהוא מסתכל עלינו? אתם רואים את הדבר הזה. שיר קורא אליו, אם אתה שומע אותי דרך הזה. כאילו, הוא לא עונה לה, יופי. זה לא כמו הסקראי של האגדות שאפשר לדבר איתו. אוקיי, אז אני... אז אתה רואה לך מסתכל על זה? בוחן את ה... אתכם כאילו אתם נמצאים שם? אפשר להטיל עליו מה לזה מטילים על גושת מנונים? אינטליג'נס. אינטליג'נס. אינטליג'נס, אתה רוצה, אתה מוזמן להטיל אינטליג'נס, בוא נראה אם שיר מקבל את 20 טבעי. לא, תשובה היא לא. אני מניח שאנחנו גם שואלים את קוויל אם הוא יודע מי זה או מה הוא. לא, הוא לא יודע מה זה. הוא לא יודע. אוקיי. אברוס גלגל 17. אלא גלגלי גם את. אולי יש לך 20 טבעי נוסף. ואת גם מדע, זה מפלצות שלי יש בתוך מערות. אולי שמעת עליהם בסיפורי ילדים. מפלצות ששוכלות מתחת לאדמה. סיפורי הילדים של אבריל. לא סתם היא גדלה להיות כזו עוצמתית חזקה וקטלנית. היינו גורמים לרגנר לגלגל, אבל השחר לא פה. אז דבר ראשון זה מת, זה איזשהו יצור מקצות התודעה של מה שאנשים יודעים, אבל... פגשנו כבר מיינד פלייר פה. כן. אבל זה נראה כמו מיינד פלייר שעלה כמה דרגות. אברוס מוזמן להסביר מאיפה הוא יודע את זה, אבל זה אוליתריד, שהוא סוג של באמת מיינד פלייר רק חזק יותר. הוא CR9, יש לו דארק ויז'ן מוד, יש לו דארק ויז'ן טוב. ה-AC שלו בינוני, יש לו יחסית הרבה hit dice, והיצורים האלה בדרך כלל, רגע, זה מספיק? כן, זה בדיוק מספיק. היצורים האלה בדרך כלל, איך שהם עושים, איך שהם מתפקדים, זה ש... בדרך כלל יש להם הרבה minions שנעזרים בהם, הם גם מטילי לחשים, כל מיני לחשים מוזרים, בדרך כלל כאלו ש... דופקים לך את המוח. וזה פחות מה שהם עושים, הם משתקים, מפרקים את המוח, והם יכולים, יאכלו לך אותו. הבנתי. כלומר, יצורים שלא לקרב לשיר. שנייה רגע. אני מניח שמבחינת שיר זה רמת סכנה קטלנית בדיוק כמו אינטלקט דיבאוורים. מוות במקום. אחרי רגע קל, וזה חוזר להיות קיר. שיר עושה לו כזה ביי. אם הוא רואה אותה. אוקיי, אז אנחנו צריכים משהו... דבר זה הוא... אוקיי, מה זה אברוס? סיפרתם לי פעם שנתקלתם באיש תמנו. איפשהו למטה. כן. כאילו למעלה, יותר נכון. וסיפרתי את זה, היה לי איזה חודש שזה היה, ישבנו וקינו לדברים. חקרתי כל מיני דברים, אתה יודע. אז נתקלתי בעצם הזה שזה כמו הם, רק יותר חזקים. ראיתי את כל מה שהיה לנו. כל מה ש... זהו, ככה, בזמן שאתם כולכם מדברים, אז צריך להסתכל על הקיר כזה. I don't know what the fuck that is, but that shit is fucked. רגע, זה מסוכן כמו המוחות המהלכים שלהם? הוא די מסוכן, כן. אני לא יודע אם הוא... אם זה, אז...
הוא לא יכול להשמיד אותי ברגע כמו המוחות המהלכים, כן או לא? אני לא בטוח. תניחי שכן. בסדר. אני חושב שמה שאברוס יודע על האינטליגנציה של שיר, הדברים האלה מאוד מסוכנים. כן. אז שלח אותנו לברקס של האמרן, אם אתה יכול. בואו נראה. כולנו פשוט. כן, את כולם. אנחנו רוצים לישון לילה, כמו שצריך. כן, אנחנו מניח שאנחנו גוררים את המיטות שיהיה לנו יותר נוח, ואז עושים את הטייני הט, מצמידים אותם כאלה לשתי שורות, אני לא צריך לעשות אותם אם זה בלתי אפשרי. יש מישהו מכם שמסוגל לדעת מה באמת השעה מתחת לאדמה? מגמדים? אברוס ושיר שחיים בשדופל ששם חשוך תמיד? אני מניח? זהו, שלום. מה מגמדים? מגמדים, כאילו, הגמדים יודעים מה השעה. יש לנו גמד שחי פה כל הזמן מתחת. יש להם, אני מניח, מתקנים לדעת... כן, יש לך את המתקן הגמדי הנפוץ שנקרא טבעת זמן. אתה מרגיש שינוי טמפרטורה באבן שעליה, וככה אתה יודע מה השעה. גלדים גמדים מתאמנים לי בשימוש בזה בערך מגיל 5. זה שהם יוכלו לטייל במכרות ולדבר עם ההורים שלהם, ולסחוב כמה דברים. נכון, אלה? אתם עדיין... אתם עדיין לא ברמת... אתם עדיין לא ברמת היפות שאומרת לכם שכבר ערב. יש לכם דברים... כן, אבל אנחנו ברמת היפות. לא רמת היפות, רמת משאבים, ערן. אנחנו מדברים על רמת משאבים. משאבים שלנו... אפשר להעביר את הזמן עוד הערב ואז ללכת לישון. אז יש לכם... 6 שעות? של זמן לסחוף? כן, הם 6 שעות. שיר תעזור לאברוס למצוא ספר שהוא כבר כמעט סיים, כדי שנביא ללמוד ממנו שהוא סיים והוא לא צריך, שמר קבל יוכל להתחיל לכתוב לעצמו ספר קסמים מהצד השני שלו. נכון? יש לך ספר כזה שאתה יכול לוותר עליו בקלות. כן, יש רשימת ספרים, אז אחד מהם... סבבה, ושיר כזה עוזרת לו לסדר מקום לכתוב. וטיפה מנקה את האזור הפרזנטיישן, מכינה משהו לאכול לכולם, שהקוסמים יוכלו לכתוב את הקסמים שלהם, ושרגנר יוכל בצורה נוחה להמשיך לחקור את המנגנון שלו אם הוא רוצה. עושה עבודה מנהלית כדי שלכולם יהיה נוח. אנחנו רוצים להעביר יום שלם? כן. חצי יום. כאילו, חצי יום עד ללילה ואז לישון. יש לנו 6 שעות לשרוף. שור. אז יאללה, אז שיר תעזור גם לרגנר עם הציוד שלו, להביאה לו מפתח ברגים למנגנון שלו ללמוד מה שצריך. קול. האם זה נותן לי אדוונטג'? לא, אין לה שום, אין שום סיכוי ששיר תהיה לו מיומנות בזה. מה הקשר? גם אין מיומנות בזה, זה אינטליג'נט. כאילו, בכל שיש לי סמיטולס, שאני זה עוזר רק על אינטליג'נט. יש לה 8 באינטליגנציה. גם לי. אתה רוצה שיתה, איך היא תעזור? היא יכולה לסחור, להעביר לך את המפתח הברגים הנכון. גם לי 8 באינטליגנציה, ביחד יש לנו 16. ביחד יש לך כמו לעבורס. אני אוהב שיש לכם ביחד 16. כן. יש, כזה. כן, because I have 2 brain cells and they haven't talked to each other in years. לפחות לשיר יש וויזדם וקריזמה יותר גבוהים. כמה הוויזדם והקריזמה ביחד של רגנר? וויזדם וקריזמה? כן. הוויזדם של רגנר? 24. 24, אז לא, אז השיר יש יותר סטטי מנטלי מסך הכל. כנראה. 24? 16 ועוד 8. וואו. כן. 8 קריזמה, 16 רגע, באמת. רגע, תשאלי את ערן אם עשינו מנוחה ארוכה לפני שאתה גלגל. אתם יכולים לעשות מנוחה ארוכה. זה ערן גלגל את זה, לא היא. ייי. אני מניח ששיר צריכה ללילה לגלגל משהו, אם יש עוד סיוט? כן. תזכיר לי מה זה, הקונסייב? קריזמה? מה זה היה? זה היה
כריזמה סייב. קדימה, מספרים תהיו גבוהים. שיר פשוט מחליטה בלילה לא לברוח ממנו, אלא לעמוד מולו. זה כמו, זאת אומרת, אולי שיר קצת התרגלה לזה, אולי יש לה קצת יותר כוחות היום, אבל היא רואה את הדבר הזה מתקרב אליה באמצע היער, מניף סייץ לכל הרוחות. חרמש, חרמש, לא כלשון, חרמש. חרמש ענק, והיא סוג של מרימה את האנטי... דארקסונס היא מתגלגלת לו. אני חושב שדווקא יותר ככה... מרימה את היד כדי לעצור את זה, ואנחנו רואים את ההבזק של התנועה, ושיר פשוט מתעוררת. יופי. הוא ממשיך לרדוף אחריי, חברים. ואני מניח ש... רגנר! מינוס מקס HP עדיין קיים, כן? כן. רגע, זה לא רגנר עם ה-Reiter Exploration? זה לא... זה הרימוב קרסים כבר. אוקיי, אתה רוצה... רגע, אז אני אכין את זה היום? כן, אתה כאילו אתה יודע על הבעיה. זה שכח? לשמור לי את המינוס 7 למקס HP מפעם קודמת, משום מה זה לא ביטל את זה, אז אני אוסיף את זה עכשיו מחדש. כן, שזה אומר פה 85. אני עדיין לוקח את הגליף אוף וורדינג ואני רוצה של... כן, אז אני אוריד את ה... כמה זהב זה בזהב בלבד? לא, לא, בלי היהלומים, היהלומים זה אצל רגנר. 400. אז אצלי זה 200. כן, אז 400 זהב אני מוריד מהבור. לא, למה? 200 פשוט. 200 לשתי הטלות? להטלה אחת שלי. והטלה אחת שלו. רגנר, רגנר, הטלה שלי בינתיים. רגנר, אני לא יודע אם הוא מכין. רגנר עושה, מכין את הגליף אוף וורדינג בשביל רדליפי לשים בבור? אז כן, זה 400 אני מוריד. ואני מעדכן בבור שחזרו הגליפים. אוקיי, בבוקר, אבוס, נלך לשיר, יגיד לה, די, נמאס לי, הצרחות שלך בלילה משגעות אותי. איזה צרחות? אוי ואבוי, עם הפיצ'רים של שיר מהשדופל, עם כמו גופה בלילה, זה גופה שצורחת לך? בדיוק, אתה מבין את הבעיה? זה כמו סרט אימה. טוב, הרימוב קרס עושה משהו, אירן? לא. לא. שיר כזה בודקת את עצמה, אומרת, טוב, תן לי שנייה שעה עם החרב שלי מחדש, ואומרת, בודקת... לא, זה לא פעל, נראה לי. פצע עדיין כאן ברגל. הבנתי. טוב, אז אם זה לא רימוב קרס, זה הרמה הבאה. מה זה הרמה הבאה? Greater Restoration. מניח. זה לא היה מתבטל בתי שהוא הוציא אותי מאבן? אני לא יודעת איך הלחש פועל, שחר? שכן, האם הלחש שכן. זה על אפקט יחיד או מתוך האפשרויות? או על כל האפשרויות? Greater Restoration. Greater Restoration. אם אתה יכול לשלוח את הטקסט לצ'אט, נשמח. אני יכול, השאלה כמה אתה משלם. בין 5 ל-30 פיסות כיף. הנה, תביא. כך. הנה, זה היה בין 5 ל-30. מעולה. לא, זה רק אחד מהם. כי אנחנו יכולים לנסות את זה, אם רוצים. אנחנו רוצים לנסות את זה? נראה לי שכאילו שווה ששיר לא תמשיך למות. אפשר גם לחכות עם זה עד שעולים למעלה. זה בינתיים זה לא נורא, זה רק 7 מהמקס HP. אוקיי, לאברוס זה נורא ערן, זה בסדר, זה הבדלים בין הדמויות. טוב, אנחנו חייבים אבל למצוא שער, אני רוצה לדבר עם זאתי, בחורה שברכה שם. כן, טוב, יאללה, אז שנצא החוצה? שנייה, בוא נרמש בדלתות כאן למעלה למטה, מה אתם אומרים? כן. בוא נראה אם יש פה איזה חיים. ואני רוצה רגע להביא את כלום, שיופיע בחוץ. כן, וחיכינו עד בבוקר אקסטרה שעה, נכון? כן. כדי ששיר תחזיר אטונמנט לחרב שלה. אז כן, אז ערן, מה שקורה בשעה הזו? איזה חרב? קורקס... You can't unattune from it.
לא, רימוב קרס יטיל לו על זה. אה, נכון, כן, זה, כן, זה יעבוד. מחדש. כן, אוקיי, זה יעבוד. רגע, אז את זה, כי היא ממירה את הלחשים, אז זה פה 91. זה עדיין עכשיו מנוחה קצרה, אז היא יכולה להשתמש בזה, אז שיר, תפתח את הדלת. להתקדם בשקט ובזהירות. תגיד, זה פשוט מסדרון, מה יש בצד של אבריל? אבריל, תפתחי את הדלת. יאללה, בואו נתקדם ביחד בשקט. רגע, עברנו את היום של ההכנות שרצינו? כן. אז ערן לגלגל. מה? חקירה על הרובוט. שעות היו לו. כן, כן, היה לך מספיק זמן. בואו רגע נראה את זה. שום מה, אני לא יכול להזיז את אברוס. מלודי עליו. תבדוח את הכלים שלך? חזית מלודי? אני, כן, זה ממש מוזר, שזה אמור לאפשר לך לבחור את אברוס. כן, אני לא יודע למה, זה פאקינג הזוי. כן, אברוס, תבדוק איזה מוזר, אולי יש פה דלת סודית, מלודי תעזור לך, אני אעזור לך דרך מלודי עם הבליינד סייד שלה. אני אבדוק. ערן, האם שיר תוך כדי השתלטות על מלודי וקשר טלפתי יכולה עם בליינד סייד של מלודי לעזור לאברוס לחפש פה דלת סודיות? יש לאברוס משקף שנותן לו איתו. אז לא משנה, היא תעזור, וגם ככה יש לו יתרון. זה בקונטרול ואדוונטג', נכון? אלט זה אדוונטג'. אלט. קונטרול זה ההפך. אוקיי. כן, רגע, אמרנו לו, רגע נראה משתמש בטינקרס טולס, לא? לא, אמרנו סמית טולס, כן. אז אתה יודע מה, באמת יעזור לי ברכה מהאל שלך. רגע, שור. קבל ברכה. ברכה. הנה, יש לך, אתה יכול ממש להוסיף בקונבינינט אפקט בלס עליך אם אתה רוצה. Do it. לא בלס, כאילו גיידנס אני מתכוון. אותו דבר. הנה. ערן, האם הוא מצא דלתות סודיות במסדרון המאוד מאוד חשוד הזה? לא, הוא לא מוצא כאלו. טוב. אז בוא נראה. לא, אני לא מוצא כלום. ניסיתם לחפש כסף? תן לי בדיקת סמית טולס עם אינטליגנציה. נתתי, יצא 9, זה לא טוב. איפה? אוקיי. לא, זה... This thing is vexing you, ואתה לא רוצה להתקדם איתו. Tell me your secret! דרך אגב, כדי ששיר תוכל לקרוא את מה שכתוב, צריך להוסיף all read, לא tongues. תוכל לקרוא את מה שאנשים אומרים בצ'אט, כי זה טכנית נחשב כתב. טוב, יאללה, בואו נלך למיקום שראינו את כולם בורחים אליו. ואל תשכחו, הדרקון כאן מרצון. אז אם מישהו יודע לדבר עם דרקונים, אפשר לומר לו שאנחנו נשמח... אוקיי, אז אתה יודע? אז תגיד לו שנשמח לדבר עם אמא שלו בנוגע לזה, כי אנחנו... מה שאני אטיל עליך טנק לפני שנתחיל את האזור הזה? אפשרי. הטיינט זה לא ריקוס, אתה יכול לתת את זה על כולם ברמה קוינט, לא? זה לא כמו, זה ספל סלוט. כסף רמה 3. לא משנה, תשכח מזה. ואין עוד למה יש פה דחלילים של מיינד פלייר, מה הם מבחינים? אפשר לבחון את אחד הדחלילים האלה? מה אתה רוצה ממנו? לראות ממה הוא עשוי, אם באמת קש, מה, אם יש בתוכו משהו. הוא עשוי משלד של עץ. וכיסוי אור שדחוף בפנים קש. מה יש בפנים? קש. אולי זה בובה לגנים? טוב, ערן, אנחנו מניחים שמהאדם הראשון אף אחד לא יותר מ-30 פיט ממנו, בסדר? מאוד קשה לתאם תנועה כולם ביחד. כן. תגידו, אז הדברים האלה ושיר נוקשת על זה. רגע, אני על אברוס. נראה לכם כמו ביצה של משהו? הגמישים האלה? הקיפוד הזה? כן, יש פה דרקון שהוא קריסטל, ואמרו שזו מדגרה, אז אולי זה המדגרה של אמא שלו? אולי זה הביצים שלה? למה שהם יהיו בנפרד אחת בשביל? אני לא בטוח אם היצורים האלה הם ביולוגיים, הם נראים יותר כמו דברים שיצרו. אני לא יודע, אירן, זה מצדיק, אפשר לגלגל איזה knowledge כלשהו על דרקונים וביצי דרקון קריסטל? למשיר יודעת איך הם נראים? אוף, זה... דרקון זה בדרך כלל ארקנה.
כן, דרקון זה יהיה... לא, דרקון זה נייצ'ר. נייצ'ר, בסדר, זה שהיא רוצה לדעת אם זה נראה כמו ביצת דרקון, זה לא מאוד משהו קשה. אוקיי, okay. זה פשוט נייצ'ר. לא אמור להיות קשה. אני... אני חושב שזה כזה... אוקיי, זה דרקון קריסטל, זה דרקון גבישי, זה גוש של גביש, אולי? אני חושב שזה ביצה דרקון, חברים. אברוס. רק דרך אחת לבדוק, פטיש! לא. אנחנו נרביץ לך. לא, לא. אנחנו לא רוצים שיהיה פה דרקון. אנחנו לא רוצים לפגוע בדרקון. קטן, תינוק. כן, אברוס פותח דלת אל תוך מסדרון, אלא מה אני לא צריך לעשות, פשוט תמשיך מה שאתם רוצים לעשות. סבבה. פשוט יש פה עוד דלת שם. אנטי-קליימטיק. יאללה, בוא נחכה לכולם ו... אברוס פותח דלת וכלום לא קורה. בוא נחכה לכולם ו... אברוס, תפסיק לרוץ, יש אנשים שמפגרים מהפה. תן להם להתקדם ולהיות מפגרים מלפנים. וואו, שחר. אתה מאוד פואטי היום. ממש. מה אתם רוצים לעשות? אנחנו רוצים להמשיך להתקדם. שיר, תרצה לפתוח דלת עם אייג'נט, אפשר לפתוח או שאתה דורש זריקה לזה? לא, תנסה לפתוח. כן, לדלת יש ידית, אבל באמת, הידית פה זה לא באמת ידית של לפתוח איזשהו קליפס, זה פשוט בלוק מחובר לקריסטל. והדלת לא נפתחת, הדלת לא זזה. מי שרוצה לנסות לפתוח את זה בכוח? אברוס, דטקט מג'יק? שור, תן לי 10 דקות. Take your time. בכל מקרה, אני בטוחה שטוואד ואבריל ביחד יכולים לפרוץ בכוח כל דלת. אוקיי, רציתם? בסדר. לא, חכה. תן לי 10 דקות בשביל הדטקט. טוואד, אתה לא צריך לקפוץ קדימה. אז הוא כבר מניח את היד על הדלת. לא לפתוח? לא, עדיין לא. בסדר. אם אתה רוצה, יש לי גם קרובר לתת לך, אם זה יותר נוח לך. ואיפה אני אדחוף אותו? לא משנה. זאת דלת, אתה תבין לבד. 10 דקות. אני מניח שמביאים לו 10 דקות, ערן. אהה. יופי, אז זה היה תיאור נפלא של כל מה ששמענו, אני מניח. כן. וטרד, מי יותר חזק מהם? הדלת נותנת לך הילה של הג'וריישן. ג'וריישן? כן. אני מניח שאפשר לנחש שזה ארקיין לוק? אתם רוצים אידנטיפיי בשביל לוודא? אז אני יכול לנחש לחשוב איזה קסם זה? כנראה, כן. אוקיי, אז דיספל וזה עובדים על הדבר הזה. למיטב ידיעתך. ממה הדלת הזאת עשויה? את? קריסטל. הכל פה עשוי מגביש. מגביש. איזה קריסטלים פה. שור, תנסה לפתוח, תוואד. אוקיי, הוא נסה לפתוח. רגע, עולים קסם. הוא עדיין אפשר לפרוץ דלתות כאלה, זה רק דורש משהו חזק. אפשר אבל לבטל את זה, ואז זה יהיה יותר קל. כן, אבל למה שישתמש בנחשים? הוא תופס את הדלת. אבריל חשבתי עוזרת לו. אבריל יכולה גם. לא היה עדיף לטובים ביניהם לתת יתרון וזהו. אתלטיקס או סטרנקס? סטרנקס. אז הוא תופס את זה ככה, אתם רואים את השרירים שלו, קצת מזיזים את החוליות של השרירים שלו, וזה פשוט לא זז. אברוס, קסם שלי או שלך? את רוצה שאני אטיל עלייך טנקס? אוקיי, אפשרי. רגנר, אפשר לזה? אני אטיל עלייך טנקס ואת... רגנר, אתה יכול לבקש עם אור הדין לעזור לי? אור, קבלי גיידנס, לפנים. אאוץ'. והוא פשוט תופח לך ככה על הלחי. כן, זה כזה, קבלי גיידנס. בדיוק. בוא תגיד לי להספיק לחבוש את הקסדה פעם הבאה. וספל סלוט רמה 3, דיספל. קאסט ספל. על הדלת. אם יש יותר מאפקט אחד, אני מזכיר לך שזה ability check per effect. כלום לא קורה. כלום לא קורה, אתה יודע מה זה מספיק גבוה.
לדעתי. נשתמש בגיידנס, 18. סורסרי פוינט. 26? לא. 26 לא פותח? הוא לא פותח, הוא אמור לבטל את הלחש. לבטל את הזה. לא. ועדיין יש אורה של מג'יק. טוב, אוקיי. חברים, זה לאכול, זה לאכול את זה באותה רמה שאכלת את הצללים של הגולגולת, לא נראה לי אני אצליח. כן, זה משהו אחר. טוב, נמשיך? יאללה. כן, שור. יאללה. אני מניח שהרובוט מחכה לנו, אז אנחנו רוצים רגע להתכונן שנייה, יש לנו מה שאנחנו רוצים. להכין דברים, אנשים. רגע, שנייה. תן לי לשחק בכוחות הקסם שלי, רואים שיר כזה שולפת כאילו מהצללית של הפיסה השחורה, מזיזה את זה מפה לשם, לא ביד הזו אלא ליד הזו, כן אני מוכנה. אוקיי. המראה של ספל פוינט. אז את קיבלת טאנגז, נכון? אז לשיר יש טאנגז. שיר. אוקיי, רגנר. בוא נקווה שהם יסכימו לדבר איתנו. אני לא חושב, אז לכן אני אומר, בוא נהיה מוכנים ל... כן, מלודי תשמרי על קביל. אנחנו אחרי שינה ארוכה, אני חושב שהם צריכים להיזהר. כן, מלודי שומרת על קביל. אוקיי, רגע, אז אנחנו פשוט נכנסים, מפרקצים את הרובוט. עוד משהו? מחפשים את הפורטל כדי שתוכל לדבר עם הבחורה? אגב, את הגליף כבר הטלנו, נכון? כן, כן. כמה גליפים? שניים? כן, אתה הטלת אחד ואבור עושה טיל אחד, לא אתה את שניים. נכון, לא ראיתי אחד מהם. אבל אתה כן צריך להוריד ספלסות בשביל רביביפיי. אל תשכח, ואת היהלומים. ראה, שנייה. כדי שהפעם הבאה שימות לנו היחיד שיכול לרפא, נוכל לרפא אותו. אוקיי, אז גליף אוף וורדינג אחד ירד. אני אוהב שעשית 110 דמג' בזה. וואו. לבחור מסכן. אופס, ואתה לחצתי על 2. מי הרגת? את הבחור המת כבר. מסכן. הוא עשה אסיד, קולד, פייר, לייטנינג וטנדר. 25 דשמונה מכל אחד. וואי, קסם רציני. מאוד רציני, חזק מאוד. טוב, גליף אוף וורדינג ירד, רביביפיי עכשיו, אנחנו רוצים. כן? אוקיי, רביביפיי, זה... מה הוא דורש? יהלום של 300 אוקיי, קודם כל אני יורד את הסלוט. כן. איזה מעצבן זה? הוא... יהלום של 100? כמה זה עולה? 300, לא? כשתטיל את הלחש זה יכתוב לך כמה הקומפוננט שלו. הנה אני רואה, דיימונד וורס 300 GP, עכשיו יש לי דיימונד דאסט, אין לי דיימונד ששווה 300, אלא אם כן בא לכם להביא לי יהלום. לא תחנת את כולם, היו מספיק. לא, היו 5. רגע, זה דיימונד או דיימונדס? יש אס בסוף? אם יש אס בסוף זה לא משנה. אז יופי, זה עדיין יהלום, זה אותו חומר, זה מספיק טוב. אוקיי, אז לא יישאר לי יותר יהלומים, כי נשאר לי רק 300 דיימונד דאסט. אז יש לנו, יש לנו את היהלום של האלף שאפשר להתחיל לשבור. אוקיי, אז בואו נתחיל לשבור אותו. בסדר, זה ההכנות, לשבור את היהלום של האלף. עשינו את זה, אני מניח, בשעה ששיר קיבלה טונמנט מחדש לסכין שלה. אוקיי. אוקיי, והצלחנו לשבור אותו בדיוק ל-300 ו-700. סבבה. איזה יופי. אז אני מוריד את היהלום ששווה 1000 מהתיק, תעדכן את זה אצלך שחר. אוקיי, שעכשיו יש לי יהלום של 700? כן, והאבקה בשל 300. כן, את האבקה כבר עדכנתי. סבבה. כאילו לא, אבקה נוספת של 300, מהזה ששברת ל-2, כי אתה צריך גם אבקה שתהיה לך. יש לי כבר 3 אבקה. סבבה, אז הכל טוב, נפלא. אוקיי, לא שבקה ויש לך יהלום של 700, משהו מה שאתה יכול להחזיר. כן, אז שיר, תגיד, טוב, תהיו מוכנים, אני מסתכלת פה מעבר לפינה. אוקיי. וזה שיפט, אם אני זוכר נכון, כדי להסתכל. רגע,
ערן, את היעלום של ה-700 אני יכול לחלק לשני יעלומים של 300 ויעלום אחד של 100? כן, בסדר. Thank you. אוקיי, קול. קוטים יעלומים. טוב, שאומרת, החדר נראה ריק. ופשוט צועדת הצעת. אתם רוצים לתקוף את הגולם דרך הדלת או דרך הפתח שיש פה? איזה פתח? שיר פשוט מצביעה לשם, יש שם פתח, אומרת. אוקיי, אז בוא נלך דרך הפתח ופשוט נתקוף אותו, נתחיל לתקוף אותו מרחוק, ואז... אוקיי, בואו נעמוד פה, נתכונן, ובשקט בשקט נעבור מהזה ונתקוף אותו בלי שהוא ישים לב אלינו. זו התוכנית ערן. אנחנו צריכים לגגל סטלף או משהו? בסגנון? או שלא צריך? אם אתם רוצים להתקדם בזהירות, אז כן. אוקיי, אז עכשיו? אבל בכל מקרה, לפני שאתם עושים את זה, תוך כדי שאתם עושים את זה, אני אבדוק משהו מהר. סבב, אז לפי מה שהבנתי אנחנו צריכים לגלגל, אז אני מגלגל. רגנר, אני צריכה את הברכה של מורדין ואני חושבת גם אתה. שור, הברכה של מורדין... אז אני אתקדם קודם ואז אתה. אוקיי, אני אוהב איך שאנחנו עושים את זה. זה לא מטה גיימינג. קבלי, ברכה. ברכה של מורדין. ואז אני אחכה 6 שניות בדיוק. ואז אני ברכה על עצמי. אני לא חושב שעל סטלף אפשר להטיל גיידנס, זה פעולה מושכת. לא, לא, אנחנו יודעים שהוא שם מעבר לפינה, אנחנו הולכים לגלב ספציפית אליו. זה אמור לעשות לי חיסרון אוטומטי. לא, זה לא עשה לי רגע. לא, אותך אני מוחק. אתה לא קיים באמת. אז קונטרול. סטלף. אהה, בוא נקווה שיש לו פחות משבע פאסיב פרספשן. אני סגתי 12. איזה גלגול. אם הייתי שומר על הגלגול הראשון, היה לי תוצאה טובה יותר. גם לי הייתה תוצאה הרבה יותר טובה. חשבתי לגלגל פרספשן מסיבה מסוימת, אבל נראה לי שזה פשוט לא נחוץ. האמת? לא. האמת? אני יכול להשתמש במג'יקל גיידנס? כי אני מניח 9 זה כישלון? די, נכשלנו. ערן, נכשלנו, עשינו רעש. יאללה, בוא נמשיך. אז אנחנו לא מפתיעים אותו כשאנחנו עוברים ביחד מעל הפינה ומתחילים להפציץ אותו, אני מניח. מה שקורה זה רואים אתכם, המצלמה עוקבת אחריכם כשאתם מתקדמים מעבר לקיר, ככה נזהרים בשקט, נצמדים, הולכים בזהירות. אני חושב שנשים את שיר פה כדי שתוכל לראות. ואתם רואים אותך מסתכלת מעבר לקיר, מסתכלת על גולם אחד גדול, פשוט עומד שם כמו מכונה שלא זזה, ואז אנחנו רואים את כל החבורה נעמדת מאחורה. אני חושב שוואדי יהיה יותר פה והחבר'ה האלה יהיו פה. אתה יכול לסמן את שניהם פשוט? אני יכול. ואז אנחנו רואים את רגנר כרגע, רגנר כאילו תופס משהו בקצה הראייה שלו ומסתכל למעלה, ואנחנו רואים את ה... נטיף גביש הזה שמלא באשן, פתאום האשן מתחיל לזוז יותר ויותר מהר, ואז הוא מתחיל לקבל כיוון יותר כתום ויותר אדום, ואז רואים בכיוון הזה איזשהו גץ אחד לכיוונכם, והפרק הזה נגמר בפשוט... זה קסם? כן. כמה זה רחוק מעלינו? הרבה. זה פלר או משהו שפוגע בנו? בוא נשאל את זה ככה. זה אריה אפקט. לא, זה פיירבול. השאלה היא כמה מעל זה. האם הוורוס יכול לעשות לזה קאונטר ספל? לא, אני רואה את זה כאילו בום מופיע. אם אנחנו רואים את זה כמה רחוק זה, זה בטווח 60 פיט. אני חושב שזה אותם 60 פיט. אוקיי. במיוחד מהוורוס, כן. זה 60 פיט לפה והוא על תקרה. אוקיי. אז יאללה. פייר אס. ואין סיכוי שזה בדווח של שיר גם. זה מה שאנחנו עושים בעבר. אוי. אבל,
שיר מקבלת מקבלת inspiration. למה? Because you did the view from afar. מה זה, מה היה view from afar? סקריי. סקריי. קול. inspiration. מגניב. אז זהו. אני מצטער, זה מרגיש מוקדם, אני פשוט מתחיל להרגיש את העייפות נופלת עליי. לא, זה הכל בסדר. טוב. אז לילה טוב. אני מקווה שזה לא היה עמוס מדי, ו... נתראה פעם הבאה. ואנחנו נקווה שמתישהו נמצא מנהיג צבאי בעל אינטליגנציה במרוב. ממש. אוו, מי הם? אתם מאמינים להם שהם רוצים ללכת החוצה ואתם מלווים אותם עד לשם? תרגו אותם. אתם הולכים לעשות את מה שנשמע הגיוני? לא, יש פה כמה פוצים. אתם יכולים, בוא נגיד ככה, שאתם יכולים בטווח קרוב למצוא כמה שיותר נוטים לכיוון הזה. אבל נראה. אוקיי. טוב, אז יאללה, אז אם סיימנו, אני אראה לכם לילה טוב. לילה טוב! בשנה נעימה. ביי ביי.